בבקשה. כן, שלום לכם. זיווה שלום. גם לכם. רק לפני זה, אנחנו מראיינים את היום יום רביעי, 5 בינואר 2011, ואנחנו מראיינים את זיווה גולן בביתה בזיכרון יעקב. אמת. זיווה, עד כמה את היום? עוד מעט אני אגיע לשנתי ה-82. אוקיי, נולדת? נולדתי במעיין חרוד. אוקיי. באיזה שנה? 1929. אוקיי. וההורים שלך? מה שמם? ההורים שלי חיה וקלמן פלק, אבל לה קראו חיה שכטר. הם באו לקיבוץ, לארץ כהכשרה. הם היו פלוגה ג' של השומר הצעיר. היו כבר שני קיבוצים, והם היו הקיבוץ השלישי של השומר הצעיר. הם הגיעו לאפולה. הגיעו מאיפה? מרומניה. אמא שלי מרדאוץ ואבא שלי מבוקרסט. ממש רומנים. והם הגיעו כחלוצים לארץ. אמא עלתה ב-1925. הם לא הכירו בחוץ לארץ, הם נפגשו בפלוגה. הפלוגה הייתה באפולה, היה מגרש הקיבוצים. אז התאבו הרבה קיבוצים. עוד לא היו להם שמות, היא נקראה פלוגה ג' של השומר הצעיר. עוד על ההורים שלי ועל זה? כן. וזאת הייתה פלוגה שהייתה שייכת לזרם, כמו שאמרתי, של השומר הצעיר, אבל הם מחיפה עברו סליחה, למה אני אומרת מחיפה? מאפולה עברו לחיפה. הייתה שם פלוגה, כי הבחורים עבדו בנמל, אבא שלי גם כן עבדו כסבלים בנמל, והבחורות, אמא שלי עבדה במשק בית, שם לא היה להם מה לאכול, לא היה להם שום דבר, והחליטו באספת הקיבוץ, שעד שהם לא איכשהו מסתדרים, אסור ללדת ילדים. זה לא יאומן, אבל זאת עובדה. ואימא שלי נכנסה להיריון, והיא אמרה, אני את הילד הזה אלד, כמעט הוציאו אותה מהפלוגה, עוד לא היה קיבוץ. אני תמיד שאלתי אותה, אימא, איך את יכולת אחר כך לחיות שם? זאת אומרת, זיווה, זה את לא מתארת לך, אנחנו ממש לחם צר ומים לחץ היה להם. ואני נולדתי, ושלושה חודשים אחריי נולד עוד בן, יובל קראו לו. וזהו, אחר כך לא היו ילדים, כי היתר היו ממושמעות. זה סיפור שאמא אהבה תמיד לספר לנו, ואני תמיד אמרת לה, אמא, תודה, תודה, שאת רצית אותי. אבל זה מראה על הקבוצה, על החיים של אז, ממש לא היה להם כלום, ולילדים הם החליטו שהם נותנים הכל. גם החליטו שהילדים לא שייכים להורים. אסור לקרוא אבא ואימא, אלא בשמות. ואני שייכת לחברה כולה, לקיבוץ כולו, עוד לא היה קיבוץ, אז היה קבוצה, לקבוצה כולה. ומי שבא הראשון מעבודה ורוצה לקחת אותי מבית הילדים, הוא רשאי. למה דווקא אבא שלי ואימא? כי הם ילדו אותי, הולידו אותי, מה פתאום? וככה זה היה. אנחנו היינו שייכים לקיבוץ, וכל דבר היו צריכים להחליט באספת הקיבוץ. מה עוד אני אספר לכם? איפה גרתם אז? אז? כן, כשנולדת? כשאני נולדתי, גרתי בחיפה. לא גרתי, ההורים היו בפלוגה. אז הם קראו לעצמם פלוגה ג' של השומר הצעיר. הייתה מרחביה, היה משמר העמק, והיה פלוגה ג' הם עוד לא, הם חיכו לעלייה. אז דיברו שהולכים לרכוש את אדמות עמק חפר,
התנועה של השומר הצעיר הייתה בקשר עם, אני לא יודעת עם איזה גורמים, אז ככה עלה מעברות, שהוא קיבוץ עד היום של השומר הצעיר, וגבעת חיים, אחרי שבן אהרון עלה מחוץ לארץ, גם כן מרומניה, והגיע לקבוצה, והם החליטו שהם עוזבים את השומר הצעיר, ועוברים לקיבוץ המאוחד שנוסד אז. מדוע? כי הם רוצים קיבוץ גדל, גדול וגדל. והשומר הצעיר שמרו על מסגרת יותר מצומצמת, והם אמרו שצריכים לקלוט עלייה, וצריכים להרחיב את הקיבוץ, שיהיו בו יותר, כמה שיותר אנשים. ומה עוד? בית הילדים שלך היה כשהיית בחודשים הראשונים? לא היה לי בית ילדים. אמא שלי באה ממני עם התינוקת. לא נולדתי, עוד לא היה אפולה בכלל. הם היו אז בחיפה, הפלוגה. והיה על הקרמל בית חולים של המיסיון, והיה... אבל לא ייתכן שהילדה, בת של חלוצים, אז עוד לא ידעו ילדה או ילד, בת של חלוצים, היא תיוולד על הקרמל. היא חייבת להיוולד, בעין חרוד. ערש התנועה של הקיבוץ, למרות של התנועה הקיבוצית. טבנקין היה בעין חרוד, ועין חרוד כבר הייתה 10 שנים, אז עין חרוד, אל יוסף, גדוד העבודה. אז אמא מחיפה נסעה ברכבת העמק, כבר בחודש לפני הלידה, או אולי יותר, היא נסעה, כדי שאני אבלד בעין חרוד, ליד מעיין חרוד. שם היה צריף, זה היה בית חולים. הייתה אחות שקראו לה חנה, זיכרונה לברכה כבר כמובן, מדור ההורים שלי. חנה מה? חנה בלוך. אני אחר כך אספר לכם איך סגרתי מעגלים, כשבאתי ללמוד בעין חרוד, אז היא הייתה המשפחה המאמצת שלי. היא זכרה את כל הסיפור, ואמא נסעה לשמה, אבל איך אפשר להגיע עם צירים מחיפה לאפולה בתחבורה של אז? אז נסעו קודם. וזה גם כן סיפור מעניין. לרגלי הגלבוע, ליד המעיין, הקימו מחנה של אוהלים, וקראו לזה מחנה המחכות, לא לג'ודו ולא למשיח, מחכות ללדת. והיו שם אנשים הרות שישבו וחיכו ללדת, אבל אי אפשר בלי עבודה אפילו יום אחד כמובן. כל בוקר הם נסעו והם עבדו בסלילת הכביש צפת, אני כבר לא זוכרת, סליחה. יש לך את הקשר. בסדר. נמשיך לדבר על מחנה המחכות. ניתק לחוט המחשבה. היינו במחנה המחכות, הנשים ההרות שמחכות ללדת במעיין חרוד. נכון, לרגלי הגלבוע. לרגלי הגלבוע, וסיפרת לנו שהם היו עסוקות בלעבוד. הם עבדו, הם סללו את כביש אקו צפת, נדמה לי, לדסו. זה פשוט סיפור לא יאומן. והם היו בלי הבעלים שלהם, כמובן. גם בעלים עבדו. כן. אבא שלי עבד בנמל בחיפה, ואמא הייתה שמה, ובילדת הייתה חנה בלוך, חברת עין חרוד, שלימים, כשבאתי ללמוד בתיכון בעין חרוד, אז היא הייתה משפחה אומנת שלי. אני גרתי אצלה, כי שם הייתה לינה משפחתית. הילדים ישנו אצל ההורים, לא היה לינה משותפת כמו בקיבוץ שלנו. אז היא לקחה אותי אליה הביתה. ועד היום אני ביחסים טובים עם הבת שלה, עמליה, שהייתה שנה מבוגרת ממני. במחנה המחכות, מה עוד את יכולה... זהו, שאימא, מה שאימא סיפרה לי, שכשהגיע זמני ללדת, זמנה, זמני להיוולד וזמנה ללדת, היא באה לצריף, היה שם צריף, והמילדת הייתה חנה. הרופא היה באפולה, וקראו לו למקרים דחופים. אז רק לתאר, אפילו שאין חרוד, זה לא כל כך רחוק מאפולה, אבל כשאישה יולדת ויש סיבוכים להגיע מאפולה, אז ילדו בלי רופא בתנאים האלה.
והיא נכנסה ללדת, אז לצריף, והיא רואה שלפני הצריף משחקת לילדה בת שנה. היא אומרת, ילדה יפהפיה, והיא כל, אומרת, זיווה, אני כל כך קינאתי בה, שהיא כבר ילדה, שכבר יש לה תינוקת, ואני עכשיו נכנסת. ונכנסה לבד, בלי שהכירה אף אחד, בלי אבא שלי, בלי החברות שלה מהקיבוץ, הפלוגה שלה. ואני נולדתי. והיא מספרת שנולדתי, זה מסיפורי אימא. לא, אני לא זוכרת את זה. נולדתי כולי מכוסה שיער. מצח עם שיער. והיא אומרת, אוי, כל הקיבוץ, כל הפלוגה מחכה לה... תינוקת הראשונה, איך אני אביא קופה כזאת? היא אומרת, איק. וחנה בלוך, המילדת, אמרה לה, אל תדאגי, זה הכל ישור לה, זה כואב. והיא אומרת שבאמת, אחרי, היא הייתה שם יותר משמונה ימים, עד שאבא בא, והיא נסעה חזרה לחיפה. איך? לא במונית, ולא ברכב, מקיבוץ, כי לא היה... הם עלו על רכבת העמק, אמא עם התינוקת ואבא וכל הפלוגה, הקיבוץ, חיכו בתחנת הרכבת בחיפה. זה הייתה קבלת פנים, היא אומרת, והיא נוסעת לבד ברכבת ומחזיקה אותי, תינוקת כזאת שהיא לא ידעה, לא, אמא שלה לא הייתה, אמא שלה הייתה בחוץ לארץ, היא עלתה עם כן השומר הצעיר, איפה שהיא התחנכה, וככה, אמא הגיעה איתי הביתה. והשוק הראשון שהיא קיבלה, זה היה שהיא דרכה בכניסה למקום שהם היו שם מין מקום מגורים. זה לא היה קיבוץ, אבל קראו לי זה קיבוץ ג', כי לפלוגה קראו קיבוץ ג'. חיכו, כמו שסיפרתי קודם, לעלות על הקרקע. וניגשת מטפלת אישה, קראו לה מינה, היא כבר לא חיה, וגם אמא לא חיה, הם כולם בנות מאה, לא היו חיות, וחוטפת אותי ממנה, והיא אומרת, חיה, את יכולה עכשיו ללכת, הילדה היא אצלי, קבעו אותי, אני המטפלת של הילדה, היא המטפלת, ואת תבואי רגע, מה השעה? את תבואי, לא היה שעון לכולם, אבל המטפלת היה שעון, כי היו צריכים להכיל בדיוק כל ארבע שעות, אבל על הדקה. אז היא אומרת, תני לי את הילדה, חטפה אותה, היא אומרת, והלכה איתה לצריף, שם לא היו מיטות, לקחו גיגית גדולה של אמבטיה, של כביסה, גיגיות כאלה שהיו מחפשות, היו מחפשים, היו נשים, חברות מהקיבוץ שהיו על... את יודעת על מה, על כאלה... קרש מ... קרש כזה... מדורג. מדורג, כן, היו משפשפים את הבגדים. אז אמבטיה כזאת, שמו שק של תפוחי אדמה, כיבסו טוב טוב, עטפו אותו, וזאת הייתה המיטה שלי. ועכשיו תארי לך, כשילד נולד, רצים, קונים, וככה, וגדלתי, לא קרה שום דבר. ואז היא אומרת, חיה, תבואי בשעה זאת וזאת, להעניק. וכל ארבע שעות היא הייתה צריכה להעניק. אם אני בכיתי וצרחתי חצי שעה קודם, היה אסור לי לגשת. היה אסור לה לגשת. ישר על השעון. אמרתי, אמא, אני ממש מתפלה, איך לא גדלתי פסיכית, ישר להשפוז. ככה זה היה. והאח שלי תמיד אומר לה, איך לא עזבת את הקיבוץ? הרבה עזבו את הקיבוץ אחר כך. לא יכלו להשלים עם זה. כי זה לא היה חינוך משותף כמו היום, זה היה קיצוני מאוד, כמו שכל דבר אז היה קיצוני. ואני אומרת שלולא הקיצוניות הזאת, לא הייתה קמה תנועה קיבוצית, ולא היו מיישבים. זה כנראה שהיו צריכים להיות אז אנשים משוגעים קצת, או יותר נכון, משוגעים לדבר, ונותנים את כל כולם, וככה אפשר להקים בית, לבנות את הארץ. זהו, אז ככה הביא אותי לקיבוץ, והיינו, שלושה חודשים אחרי זה נולד עוד ילד, קראו לו יובל, הוא כבר זיכרונו לברכה, איננו. יובל מה? שולמן. שולמן, גם הוא איננו, כל הדור הזה כבר אינם. והיינו שני ילדים,
כי אי אפשר היה ללדת, לא היה כסף. אז גם לא היו תינוקות. ומה שקרה, שאחרי 4-5 חברות שילדו, נשים, אבל קראו להם חברות, אין דבר כזה, חברות קיבוץ, הם ילדו, אמא שלי שוב נכנסה להיריון, וככה היו לה שני ילדים. וזה היה נהדר. אני אומרת לך, זה, איך שהיא צפצפה עליהם. מזה שמחתי, מהסיפורים האלה שלה. ומחיפה קיבלנו, שגאלו את אדמות עמק חפר, והחליטו לתת לפלוגה הזאת, ג' של השומר הצעיר, חלקת אדמה, להקים יישוב. ואז היה פילוג, הפילוג הראשון. מה זה בצריף חדר האוכל? זה הכל מסיפורים של אמא. אמא ידעה לספר סיפורים, היא גם הייתה בחוג דרמטי, גם הייתה שחקנית. שיחקה בתיאטרון הקיבוץ, באו מהאוהל וביקשו ממנה שהיא תעבור. האוהל אז היה כמו קיבוץ, חברה שבניגוד ל... לא כמו הבימה, והיא לא רצתה ללכת, למרות שזה בדם שלה היה משחק. מה התחלת, מה אמרתי קודם? שהייתם צריכים לעלות לאדמות עמק חפר. כן, אז... ואז היה פילוג. ואז היה פילוג, ושני קיבוצים היו, מעברות של היום וגבעת חיים של היום. אבל אז היה שניהם פלוגה ג' של השומר הצעיר. והחליטו במוסדות שיתנו שתי נקודות התיישבות, ויקומו שני קיבוצים, מעברות של השומר הצעיר, והפלג שלנו הלך לקיבוץ המאוחד. זה היה פילוג על אופיו של הקיבוץ, קיבוץ קטן או קיבוץ גדול וגדל, קיבוץ המאוחד. ואת היית אז בת? אני בת יותר, שנה, שנתיים, שעלו לקרקע, למשק, אני הייתי בת 3.5. הייתי כבר גיל גן. ואז בחדרה הייתה תקופה די ארוכה שקיבלנו את הנקודה שם, את המשבצת לקיבוץ שלנו, אז הבחורים נסו לעבוד, ועוד כל היישוב והילדים גרו בחדרה. איזה זמן? כל הזמן הייתה תנועה בין הנקודה של, קראו לזה הנקודה. נקודה. לכן אני עוד אומרת הנקודה, אני זוכרת על היישוב הזה. נקודות על המפה של ארץ ישראל. ואנחנו היינו בחדרה. והיה בית ילדים אחד גדול, מגיל אפס עד גיל, באותו לא היו הרבה ילדים. ונו, מה אחר כך? אחר כך קיבלנו, כשאני הייתי בת 3, 1932, אני נולדתי ב-29, עלה כל הקבוצה, עלתה להתיישבות בגבעת חיים. בנקודה הזאת שהיום הקיבוץ עוד עומד עליה. והייתה שמחה גדולה, ולקחו את הילדים לשם, כבר היו כמה ילדים, והיה מלא ביצות מסביב, בין גבעת חיים לעין החורש, לא יכלו ללכת. שטו בסירה פעם, ביצות ו... שממה, והעבירו גם אותנו, הם החליטו מעבירים את הילדים, ואני זוכרת, כבר הייתי אולי 5, או אפילו ילדה יותר גדולה, שהלכנו עם שרבולים גם בקיץ, מפאת היתושים, שלא לא נקבל הקיצות, וחלו בקדחת, ואבא שלי חלם בקדחת, והם באו פה לזיכון, להבראה, כאן יש אוויר טוב, כשבאתי לזיכון, אז נזכרתי בסיפורים של אבא, שהוא היה פה, ואמא שלי הייתה שם, וגבעת חיים, אז הקבוצה הזאת חיו חלק בחיפה, שעוד נשארו לעבוד פשוט כסבלים בנמל, כי היו צריכים פרנסה, חלק בחדרה, וחלק קבוצה קטנה כבר בנקודה, ביישוב החדש שקיבלנו להתיישבות. זהו, בשנת 1932, ושלוש אולי אחרי זה, עלו כל החברים, התאספו ביחד, וכבר לא היה יותר פילוג, וגרו בגבעת חיים. והיה מאוד קשה.
כי באמת חלו הרבה בקדחת, ויבשו את הביצות, וזה לא רק שיר, ולא סיפור, איך אני אומרת, סיפור היסטורי או על ההתיישבות, אבל באמת אני זוכרת את אבא חולה בקדחת. ואז, עכשיו סיפור עליי, לא על הקיבוץ, אישי, שאולי אני זוכרת מזה משהו, ואולי יותר מהסיפורים, אבל יש לי מין פלשבקים כאלה. ההורים של אמי, סבא וסבתא, סבי וסבתי, גרו בעיירה שקראו לה רדאוץ, ברומניה, אז היה. ואימא ואחיה, לאימא היה אח שנה צעיר ממנה, צבי יחיאלי, לימים הוא היה מנהל צים, והם עלו לקיבוץ, והם שניהם היו, אנחנו היינו המשפחה הכי גדולה, כי הם היו אח ואחות, והיו בקשר טוב, אז הם היו פה, וההורים עוד שלה היו בחוץ לארץ, וכל המשפחה ברומניה, והיא נורא רצתה שהם יראו את הילדה שלה, הנכדה שלהם, והם רצו לראות אותי, והם שלחו לה כסף שהיא תבוא, אבל אין דבר כזה. היו אספות קיבוץ כאלה, אם היא יכולה לקחת אותי, היא רצתה לחצי שנה, גם הייתי חצי שנה, הייתי בגן שמה, יש לי תמונה עם הגננת, עם כל ילדי הגן פה, ברדאוץ, בעיירה, והיא פשוט קמה ונסעה איתי, הקיבוץ בסוף אישר את זה. וכך אני הייתי חצי שנה בעיירה הזאת, ואני זוכרת משם. הייתי משהו, אולי גם מסיפורים, אולי, אבל שם נחשפתי לשפה היידיש, ליידיש. ובזה, עד היום אני מדברת יידיש, יודעת יידיש, מסבא וסבתא שלי, שם כולם דיברו יידיש. אז מי דיבר עברית? אותי שמו על בבית הכנסת שלהם בעיירה. איך קראו לה סבא וסבתא? פרומה ויחיאל, שכטר. סבתא פרומה קראנו לה. וסבא יחיאל. הם היו דתיים? הם היו דתיים, אבל הם לא היו קנאים. סבתא הייתה יותר. וסבא היה מבית פתוח, הוא היה מין אפטיסט כזה, הוא היה איזי גוינג, כמו שאומרים, הוא לא, הוא היה אומר, אתה רוצה שוקולד? הוא למד עברית, כן, אני רוצה שוקולד? תלכי, תביא לי ספר מהספרייה, אבל שסבתא לא תדע, ואנחנו היינו מביאים לו רומנים, כל הספרים הטובים, והוא היה קורא, מחזיק ספר תורה ויושב, ובפנים שם את ה... רומן שיבנו לו מספרייה, והוא היה קורא, אבל הוא היה דתי, הוא באמת האמין. אבל הוא מאוד אהב לקרוא, ואהב את הספר, ועשו, רק ספרי קודש. מי קורא את התואבה הזאת, ספרי חול? זה היה עם סבא וסבתא, ואז... סיפרת לך לגן, הלכת לבית הכנסת. הלכתי שם לגן, ושמו אותי בבית הכנסת על... אני לא זוכרת מה זה היה, אבל יש לי זיכרון שאני עומדת שם, ואני דיברתי, הרב אמר שקט, ועכשיו תשמעו ילדה שבאה מארץ ישראל מדברת בלשון הקודש. את יודעת מה זה בלשון הקודש? זאת אומרת, אתה רק לשון של תפילות, מי דיבר בלשון הקודש? ואני סיפרתי להם בלשון הקודש את הסיפור שלי, ואמא שלי תרגמה להם את זה ליידיש, וזאת הייתה חוויה, ואחרי שחזרתי עם אמא אחרי חצי שנה, אמא נשארה שם הרבה זמן, אמרה, איך אני אגיע? אז את יודעת, מארץ ישראל להגיע לרומניה, זה היה כמו מעבר להרי החושך. איך באמת הגעתם? אני לא זוכרת. אמא סיפרה לי על האונייה, אבל אין לי שום זיכרון משם. יש לי מין פלשים כאלה שאני כן עומדת ומספרת או משהו כזה בבית הכנסת. אני לא זוכרת בדיוק, לא יודעת. אני רק יודעת שההורים של אמא, סבא וסבתא רצו נורא לבוא לארץ ישראל. מהסיפורים של אמא ומהקיבוץ, והייתה להם שם בת ובן, שני ילדים. היו להם חמישה ילדים. כולם היו בשומר הצעיר וכולם עלו לארץ וכולם הלכו לקיבוצים. רק אחת הלכה, עזבה את הקיבוץ תכף והלכה לרמת גן. ו...
אח של אמא, ולוולה קראו לו, הלך לשריד, הוא נשאר בשומר הצעיר, הם הקימו את שריד, ועוד אחות של אמא, שמה היה מרים, הם קראו לה מדי, היא חברת קיבוץ שמיר, גם כן, כולם כבר אינם בין החיים, אבל הם היו בשמיר, ואז אמרו ההורים, סבא וסבתא, מה יש לנו לחפש פה? כשהילדה הקטנה עזבה את הבית והלכה לקיבוץ שמיר, הם עלו שם, אני אבוא נעלה לארץ. וזה היה טרגדיה. כל העיירה ליוותה אותם לתחנת הרכבת. איך עלו, הלכו, הלוך ובכו. איך אתם הולכים למות בפלסטינה? הרי שמה מתים, שמה מדבר וערבים, ואיך אתם הולכים? כולם הלכו ובכו אחריהם. והם באו לגבעת חיים. ואת היית אז בת? אני הייתי אז בת 5, גדולה, אז אני זוכרת את היום הזה. זה הייתה חוויה. אנחנו כבר היינו בקיבוץ גבעת חיים, עלינו על הקרקע. זה גם סיפור איך עלינו על הקרקע, רק אני עכשיו מספרת על סבא וסבתא, אז אני... והם היו, הלכו לגבעת חיים, אבל הם היו דתיים, והם לא יכלו לאכול בחדר האוכל, ולא במטבח של הקיבוץ, מי הפריד חלב ובשר, איפה היה? והם אמרו, אנחנו רוצים, לסבתא אמרה, אני אבשל לבד. וזה היה סיפור, כי היא לא הסכימו, מה פתאום? היא קיבלה צריף, ועל יד הצריף, חדר בצריף, ככה גרו כולם, אבא שלי היה, הוא עבד בבניין איזה זמן. הוא הקים לה עוד מין טלאי כזה, חז שזה היה המטבח שלה, והיא בשלה שמה. ואני הייתי הולכת בתור ילדה בת 6-7 לכפר חוגלה, זה מושב לידינו, והייתי קונה לה שם בחצר, אצל המושבניקים, תרנגולת לשבת, והיא הייתה, סבא שלי היה שוחט. בתפקידו, במקצועו, אז הוא שחט, והיא בישלה, ואנחנו היינו הולכים לאכול אצלה מרק, עוף עם בשר, עוף, טעם כזה, אין, לא איפה היה בקיבוץ אוכל כזה, לא היה אז אוכל, אז אנחנו הלכנו וזה, כולם קינו בנו. יובל, שכבר גם כן איננו, שאמרתי שהוא בגילי, היינו שני ילדים, איזה 3 שנים, לא היו ילדים, אז הוא אמר לי, תמיד קינאתי בך, שהגיע השעה 4, והיה לך לאן ללכת. הלכת לסבא ולסבתא, וכל המשפחה, אמא ואבא, והאח של אמא שהיה בקיבוץ, היינו תמיד מתאספים שם אצל סבא וסבתא. ולי לא היה לאן ללכת, הוא הייתה ממשפחה פרודה, ואמא שלו עזבה את הקיבוץ, אחרי שהיא נפרדה, ולא היה לו בית. אז הוא תמיד קינאתי בך, היינו ממש חמולה בקיבוץ, החמולה היחידה אז, עכשיו כבר יש הרבה חמולות, גם משמר השרון, זה חמולות. ואנחנו, מה עוד רציתי להגיד? כן. כבר לא זוכרת. לא, בסדר, דיברת על סבא וסבתא, ואיך הם השתלבו. ואז סבא החליט, הם ראו שכל זאת חברה עובדת. הסבא חשב מה הוא יכול לעשות. דרך אגב, הוא היה איש גבוה עם זקן עד עינה. ואני שאלתי, עד אין היה לו זקן, ואני שאלתי אותו אם הוא הכיר את אברהם אבינו. אני בטוחה שהוא יצא מהתנך. אם הוא הכיר את אברהם אבינו, זאת הייתה בדיחה. עכשיו אני עושה קאט, ואני מספרת משהו, אותו דבר שהיה לי עם הנכד הצעיר פה. ביום ירושלים ביקשו ממני בבית הספר, בכיתה של טל, שאני אבוא לספר להם, לילדים, על כיבוש ירושלים, על הפלמ"ח, זה אחר כך. ואני הסכמתי, וטל היה מאוד מאושר, והמורה אמרה, טל, תציג, מי בא לספר לנו? מי זאת האישה הזאת? אז הוא נעמד, הוא היה קטן, בן 5-6, והוא אומר, סבתא, תזכירי לי, אני כבר לא זוכר, מאין את? מהתנ"ך או מהפלמ"ח? אז ככה, היה... למה נזכרתי לספר את זה? בגלל אברהם אבינו. בגלל אברהם אבינו. אז גם אני לא ידעתי מאין סבא היה, אם הוא היה מהתנך או מהגולה. וזאת בדיחה שהולכת הרבה במשפחה עכשיו, על הנכד הזה ששאל אותי. הוא שכח מאין אני. אז זהו.
אז הם באו והיינו המשפחה חמולה, היינו חמולה בקיבוץ. אז אני די גדלתי מרופדת, ככה שאני לא יכולה להגיד שגדלתי בחינוך המשותף, ואני לא יכולה להגיד שהיו לי איזה תסביכים. אני לא אדבר, אני רק אבקש סליחה. שלום בחדר. איפה הוא? כמה שמיכל דומה לך. מיכל דומה לי? בבקשה. שתינו ככה. מצוין. נו? אוקיי. פרץ, כן. כשסיפרת קודם על סבא, אז הזכרת את האירוע של העלייה לקרקע לגבעת חיים. כשהיינו בחדרה כפלוגה, אז נתנו, החליטו, אני כבר לא זוכרת איזה פורום זה היה, שהחליטו אז מי מקבל מי מהאדמות, והיות והיה פילוג בפלוגה ג', אז נוצרו שתי חברות, ושני קיבוצים היו, והסכימו לתת להקצות לשני קיבוצים. אז זה היה מעברות, וזה היה גבעת חיים. והלכו לראות 10 אנשים, קבעו בחורים, ביניהם היה אבא שלי, לראות את החלק, את האדמה, והם... זה היה החלטה כזאת, שלוקחים לשם גם עם אלה שולחים את שני הבנים הבחורים שלנו. אותי ואת יובל. ככה שאני עליתי על הקרקע בגיל 3. ראשונה, לפני שהקיבוץ עלה. והביא אותנו, ואני זוכרת, וזה יש לי משהו, לא זוכרת בת כמה הייתי, אני רק זוכרת, ערימת חול גדולה, ובית שבונים, בנו בית אחד לילדים. וזה למה? בגלל המאורעות. אני נולדתי ב-1929, שזה היה גל של מאורעות אז בארץ. וזה היה, זה מסוכן, לכן... כל הקיבוץ חיכה בתחנת רכבת, כי היו ערבים והיו התפרעויות. למה סיפרתי את זה? לגבעת חיים. כן, אז עליתי על הקרקע לגבעת חיים. עליתי עם הקבוצה הראשונה. והחליטו, בהתחלה היו הבחורים הולכים לעבוד שם, להכין, עד שלא בנו בית... שיוכלו להכניס שם את הילדים. בית מבטון, עם חרכים כאלה, בגלל המאורעות שהיו. כי כשבאנו לגבעת חיים, אז כל הילדים היו יחד. לפני שהייתה עוד התיאוריה והמעשה של הגן המעורב, מגיל 3 עד גיל 6, עד גיל 7 אפילו, כל הילדים שהיו, הם היו ביחד, כמה ילדים היינו. עלינו על הקרקע, ואז בנו את בית הילדים. אני זוכרת, הבית הראשון, מבטון, גרו הילדים. ומה היה בקיבוץ? היה לנו די חיי חופש. היינו ילדים של כל הקיבוץ, וכולם דאגו לנו. ואני זוכרת רק, אני לא זוכרת שום דבר של בית ילדים. אני זוכרת את החצר, משהו כזה, ואני זוכרת שאמרו שצריכים ללמד אותנו לעבוד, ואני הלכתי למטבח, כבר את מבינה את כל החדשנות והמהפכה של הקיבוץ, אז שהיו צריכים ללכת לעבוד, אז אותי שמו במטבח ואת יובל בסנדלריה. אני זוכרת את זה כמו היום. משהו מהמטבח, מאוד אהבתי לבוא לשם לשעה. לעבוד. מה עוד אני זוכרת מהילדות? טוב, היה לנו גן, והיינו כל היום ביחד, היינו פשוט ילדי החצר. ילדי, אני לא זוכרת שנעלתי סנדלים או נעליים כל הקיץ, היינו יחיפים. זה מה שאני זוכרת. אהבנו ללכת יחיפים. ולא היה לי בעצם בית ילדים, אלא היינו מעט ילדים, בסוף איזה 5 בהפרשים של 4 שנים, 3 שנים. זהו, בגיל 6 היינו צריכים ללכת לבית הספר, לכיתה א', אבל איך אפשר לפתוח כיתה א' עם שני ילדים? אז החליטו שאנחנו נוסעים ללמוד בבית החינוך בחדרה. שם אנחנו נלמד. ואז החליטו שלוקחים את הסוס
זה היה חמור, קראו לו בראשית, זה השם של החמור, בקרקרה כזו, איך קראו לזה, עגלה עם שני גלגלים רק, איזה שם, את יודעת? קרקרה? לא, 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 היה לזה, אצלנו קראו לזה משהו, לא זוכר את השם, זאת קרקרה, אבל אני לא זוכר את השם, רק עם שני גלגלים, ואמרו שהיא נוסעת כל בוקר, כבר עלינו על הנקודה בגבעת חיים, מהקיבוץ עד לבית החינוך. ולא לוקחים אף דבר, היא קודש להביא את הילדים. ואחרי הלימודים היא קודש להביא את הילדים חזרה לגבעת חיים, לקיבוץ. לא אמרתי בכלל על השם, זה הייתה... קצת תמשיך, אין בעיה. זה מפריע שאני ככה קופצת? לא, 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 בסדר. היית בשם של גבעת חיים. היינו בשם של גבעת חיים. עירה רצח ארלוזרוב, חיים ארלוזרוב, והייתה אספה גדולה בקיבוץ, והחליטו, סוף סוף יש לנו שם, גבעת חיים. זה היה ממש לזכרו של חיים ארלוזרוב, שהוא נרצח. ואני זוכרת שסיפרו לנו, היינו קטנים, על חיים ארלוזורוב, ושאנשים רעים הרגו אותו, ונקראנו גבעת חיים. והקיבוץ השני שעלה על הקרקע, שהיה חצי מאיתנו, הם, קיבלנו שתי נקודות התיישבות, הם היו מעברות. עכשיו, לאלה שעלו לגבעת חיים, היו ילדים, לחלק. ולקיבוץ מעברות, שעלו למעברות, אז לא היה אף ילד. אבל מה? שוויון וצדק, צדק, צדק, תרדוף, איך אומרים? אז מחלקים הכל חצי בחצי, שהיה פילוג, שעלו לשתי יישובים, לשני יישובים, שתי מקומות יישוב. וחילקו את המיטות של הילדים, למרות שלא היה להם אף ילד, חצי בחצי. חילקו כל דבר חצי בחצי. חלוקה שווה. זה אני זוכרת, ואני זוכרת, בגבעת חיים אני זוכרת, אני לא זוכרת שום מסגרת חינוכית. היינו עם ילדים קטנים, המון אני הייתי הולכת לאמא, אמא עבדה בלול, מאוד אהבתי לבוא לעזור לה ולאסוף את הביצים. אז התרנגולות היו חופשיות בלול, זה לא היה כמו היום הלולים האלה שכלואים, כן. והייתה חצר גדולה. ואני הלכתי לה, אני עזרתי לה, והכי אהבתי לאסוף את הביצים, היו תאי הטלה, והן היו נכנסות להטיל שמה, ואני אהבתי מאוד ללכת לאסוף ביצים, ולחלק אוכל, הייתי באה ללול, אחר כך הייתי באה לרפת, אבא שלי עבד ברפת, והוא לימד אותי לחלוב, הייתה חליבת ידיים אז, אני זאת בגיל 10, הייתי חולבת מיומנת מאוד, מעולה, ואני זוכרת, זוכרת רק מין חופש אחד גדול. לא זוכרת גן ילדים. כי היינו אולי עם הקטנים, אני לא... עכשיו, בגיל 6 החליטו שאנחנו צריכים ללמוד. לא החליטו, היינו צריכים ללמוד. אבל איפה נלמד? אז יש חדרה העיר, ויש שם בית חינוך. עד היום אני זוכרת את שם המורה שלי, קראו לה אהובה, ומנהל בית הספר אלכס. אחרי המון שנים... נפגשתי איתו, הוא בא פעם לגבעת חיים, אני לא זוכרת במה, ודיברו עליו, אז ניגשתי ואמרתי שאני למדתי שמה, אצלכם, ואהובה הייתה מורה שלי, הייתה אשתו, של אלכס. ובאנו לבית ספר, יובל ואני, שני ילדים, היינו שני תלמידים היחידים. ואני שמחתי מאוד, אבל יובל היה לו קשה מאוד, כי גם לא הייתה לו אמא, ולא הייתה, הייתה לו, אבל לא בקיבוץ. ואימא שלי קבעו שהיא תיסע עם שנינו עד שיובל יתרגל. אבל היא לא תשב על ידי, היא תשב על יד יובל, כי היא נוסעת בשביל להרגיל את יובל, כי יובל היה לו קשה לי, ללכת לבית ספר. יוי, איך אני התרגשתי אז. והתעקשתי, אז אימא אמרה לי, לא זיווה, את יכולה לבד, ואני צריכה לעזור ליובל. היא ישבה על יד יובל בכיתה. הם הסכימו אז. וגם אני לא מבינה איך הסכימו אז, אבל הסכימו המורה שהיא תהיה עם יובל. עד שהוא התרגל, וכך כל בוקר היינו נוסעים עם עגלה ועם חמור דרך החולות לחדרה ללמוד, ואחרי זה הביאו אותנו מחדרה.
אבל אז, היות ונולדתי, סיפרתי לכם ב-1929, שהיו מוראות, הלכתי בגיל 6 לבית הספר, נולדתי במאי, אז 6.5 הלכתי, זה כבר היה, מינואר זה היה 1935. לא, מה פתאום, 35, 6, אני זוכרת, אחר כך, איך היו מראות עוד פעם? מראות 36. אה, נכון. בדיוק זהו, בדיוק, כן, נזכרתי. במראות 36-39, מה שנקרא המרד הגדול, 3 שנים היו המראות, וירו בדרך, וחבר ממושב חוגלה, שהוא ליד גבעת חיים, גם הם היו, נהרג. והחליטו שזה מסוכן, ואנחנו לא יכולים לנסוע כל בוקר, לבית הספר ולחזור. אבל על זה אבא שלי התעקש. אין דבר כזה שילמדו אותנו בבית, חשוב חברת ילדים, אין לנו חברת ילדים בקיבוץ, חשוב שנהיה בבית ספר. ואז אמרו, ניתן אותם למשפחות. מבינה, היינו ילדי מצוקה, ואני קיבלתי משפחה שקראו לה משפחת סורקיס או סירקיס. לא יודעת, משפחה, עמידה, היו להם 2 בנות, תמר וזמירה, וזמירה הייתה מבוגרת ממני בשנה או שנתיים, ותמר ב3 שנים מבוגרת מזמירה הייתה, ואני באתי למשפחה הזאת, וישנתי שם, לא נסענו יותר לגבעת חיים, ולגבעת חיים היה בחדרה מכבסה, מכבסת חוץ, שזה היה מקור פרנסה. אז הביאו דברים מהמכבסה, הנה, שמה, אז רציתי פעם לברוח ולבוא לקיבוץ, אבל תפסו אותי ולא ברחתי לקיבוץ. ומה שהיה, הייתה להם עוזרת ערבייה בחדרה, ואני לא הבנתי מה זה עוזרת, איך דבר כזה יש בכלל. והם לא סידרו את המיטות, העוזרת הייתה מסדרת. אני את המיטה שלי סידרתי, כי אנחנו בקיבוץ למדנו דבר ראשון, סידרנו את המיטות שלנו. קמנו, סידרנו מיטות, התקלחנו, היינו עצמאים. אז אמרתי, אתם לא מתביישים שיש לכם משרתת? מה זה? אני נתתי להם שם ספיץ' סוציאליסטי, והם הודיעו לקיבוץ שיבואו, אחר כבוד הם מחזירים אותי הביתה. הם לא רוצים, אני מכניסה שם בלגנים. גם עם העוזרת אני מדברת, גם עם הבנות שלהם, הם לא רוצים שאני אהיה שם. אז אמרו, הייתי בת 8 כבר. 36 התחילו, המורות, א' ב' למדתי בחדרה, 6.5 עד 8.5, כן, הייתי בת 8. ואז הם החליטו שאנחנו לא יכולים ללכת לעיר, זה לא מתאים, או למושבה, חדרה זו הייתה מושבה, אנחנו צריכים קיבוץ. אז איפה יש, איזה קיבוץ יש, שיש שם גם כן לא הרבה ילדים, בכל הקיבוצים היו מעט, אבל חברת ילדים, קצת יותר. אמא שלי הייתה בהכשרה בגבעת ברנר, בלול. שלחו אותה מהקיבוץ, שם היה לול גדול יותר, ללמוד, להיות לולנית. אז היא אהבה את הקיבוץ הזה, והיא החליטה שקיבוץ מוכר, אני אסע לגבעת ברנר. ושם המצא אותי משפחה, משפחה שקראו לה... אוי, תראי איך פרחתי. לא זוכרת את השם, בתיה ובנימין, זה השמות הפרטיים, אבל שם המשפחה אני לא זוכרת. הייתה להם ילדה, רחל, היא פה אצלי על המקרר עם הנכדים שלי, עם הנינים שלי, היא פה אצלי על המקרר, על הדלת, רחל, ואני הייתי יחד איתה כמו אחות שלה. ההורים שלה ממש אימצו אותי, והיה לי חינוך משותף שם, לא היה... אז לא הרגשתי מסכנה, הלכנו 2 שעות לחדרי ההורים, אני הלכתי איתה לחדר. כי זה היה המשמעות של משפחה. כי היה בית ילדים 24 שעות, לא היו צריכים למסור אותי למשפחה. אבל היו מוראות 36-39, גבעת ברנר הייתה מעבר להרי החושך לעומת גבעת חיים אז. זה היה לעבור את אזור, יזור שם, והיו שם פורעים ערבים. שנה שלמה לא ראיתי לא את אבא ולא את אמא ולא באתי לבקר והייתי בגבעת ברנר למרות שכאילו הייתי מוגנת והיה לי טוב, היה לי משפחה
אבל נולדה לי בינתיים אחות ולא ידעתי. יום אחד... והיה לך אח כבר. מי? אח? לא. אחי נולד כשהייתי בת 15. הייתה לי רק אחות, אמירה. ואני זוכרת שיום אחד זה היה קיץ, אני זוכרת שלבשנו מכנסיים מברזנט, מבת ברזנט תפרו לנו מכנסיים קצרים, גומי למטה, גומי פה, עם גופיות, וככה ישבנו בכיתה, זה היה ראשית על שנת לימודים אחת, אני חושבת הייתי בכיתה ד' אולי, א' ב' למדתי בחדרה, ג' ד' ה' רב בגבעת ברנר. אז אני מסתכלת בחלון ואני רואה ראש מציץ אבא שלי. ואני אומרת, מה? זה יכול להיות? אני התפרצתי החוצה מהכיתה, ככה כמו... ואבא אומר, תיכנסי, אני אחכה עד ההפסקה. אמרתי, איזה תיכנסי? לא ראיתי אותו כל כך הרבה זמן, אז אני צריכה לחכות עד שתהיה הפסקה. והמורה חווה, קראו לה חווה סלמון, היא אמרה, זיווה, יש עכשיו שיעור ואת צריכה לחזור לכיתה. אמרתי, שלום, לא חזרתי לכיתה, ואבא גם היה לו שכל והוא לא יחזיר אותי, הוא הבין את זה, שיש גבול אחרי שנה. ואז הוא סיפר לי שנולדו לי שתי אחיות תאומות. תתארי לך, הוא בא לספר לי, שלא יהיה לי שוק שאני פעם מגיע לקיבוץ ואני אראה ששמה יש משפחה שלמה. זאת אחותי עדה שנולדה. זה היה סיפור, ונסעתי, ואבא, לא רציתי לחזור. אז הוריי החליטו על דעת עצמם, החלטה מאוד נבונה, שאני, לא יקרה לי כלום, אני אשלים עד האוניברסיטה אם יחסר לי משהו בלימודים, ואני אשאר חודש ימים בבית, בקיבוץ איתם ועם האחיות שלי. אני זוכרת, הלכתי עם אמא לבית תינוקות, וראיתי איך שהיא מניקה, והיא נתנה לי להחזיק אחת, והייתי פשוט בבית. חודש ימים, זה היה חיים משוגעים. אחרי חודש שלחו את אותי עם סבא שלי, אז הוא היה כבר בקיבוץ, והוא היה תמיד, לי תמיד הוא היה זקן, כי זה היה קיבוץ רק של צעירים, ההורים שלי היו מהמבוגרים, ולא היו הורים, לא ראו שמה. אחר כך הגיעו הסבים וסבתות שהגיעו מחוץ לארץ, היה עם הזקן הלבן הזה, שלחו אותי איתו, שהוא יעלה אותי על האוטו שנוסע על גבעת ברנר. לא היה אגד. היה אגד באזור שלנו, והיה לה, מתל אביב דרום, הדרום יהודה קראו לזה. חברת אוטובוסים, שמעתם עליה? דרום יהודה, והיו צריכים ללכת, זה לא היה באותו מקום, באותה תחנה, ללכת בתל אביב מהתחנה של אגד לתחנה של דרום יהודה, ואיך אני אעשה את זה לבד, ילדה קטנה, סבא שלי יסע וילווה אותי. ואני מסתכלת על סבא, וגם היה אוטובוס אחד שנכנס פעמיים ביום לגבעת חיים, הנהג היה מכפר ויטקין, שכחתי את שמו, אבל הוא היה חבר של כולם, הכיר כל ילד וכל חבר בעמק חפר של אז, הקטנה. וסבא נוסע איתי להשים אותי בדרום יהודה, לאוטו שנוסע לגבעת ברנר. ואני אמרתי, איך יראו אותי עם... איש כזה זקן עם סבא, התביישתי, מה, אני ילדה גדולה, אני צריכה שמישהו ילווה אותי? וברחתי לו. הוא השתגע. פשוט ברחתי לו, הוא לא ידע איפה אני. ועליתי לבד על האוטו, ונסעתי לבד לגבעת ברנר. ואחרי זה שאני זוכרת, רק את השיחה שאבא עשה לי, שבא ועשה לי, מה אני עשיתי לסבא. לא הבנתי אז מה שאני עושה. היינו עצמאים, אני הייתי מאוד עצמאית, מגיל אפס. זהו, זה הילדות. ואז אמרתי לאבא שאני רוצה להיות בקיבוץ, ואני לא רוצה להיות במקומות אחרים. אז הוא הצליח לארגן את המשק שיקלוט אותנו, ויקלוט עוד ילדי חוץ, ויעשו כיתת בית ספר. וככה, קלטו ילדי חוץ, והיינו כיתה של שישה, שבעה, שמונה, לקחו מורה, שכיר, אמנואל, אני זוכרת, כמו היום, ולמדנו בבית. וכל אחד היה לו ענף, שהוא הלך לעבוד שם, אני הלכתי לרפת, כי שם היה לי אבא, וכל אחד
היו כבר עוד ילדים. אמנם אנחנו היינו כיתה וב, אז היו ילדים בכיתה שלוש שנים צעירים נניח, כיתה ג' ב', וככה הייתי בגבעת חיים שלוש שנים. ואני זוכר שהיה לנו גם כן, ארגנו לדנו חיי חברה לבד, הקמנו בובטרון ועשינו הצגות ואספנו את כל הקיבוץ להצגות, היינו ילדים של החברה כולה וכולם אהבו אותנו והיינו מאוד עצמאים. מה עוד אני זוכרת? גרתם כולכם יחד בבית ילדים. גרנו כולם בבית ילדים, אבל אני גרתי אצל ההורים שלי. תמיד ברחתי אליהם. אמא אומרת שהם היו חוזרים מאספת כללית, אספת משק, בלילה, אז אני במיטה ישנה. אני נורא לא אהבתי את בית הילדים. לא היו לי שם חברים בגילי ולא כלום. הייתה הכיתה הראשונה שלמדה בגבעת חיים ושהיו כיתה, זה של אחותי אמירה, שארבע וחצי שנים צעירים ממני. אז היום אין הבדל. ושרואים אותם, אז אולי אנחנו כמעט באותו גיל או מה. אבל אז היה הבדל עצום. גיל שמונה וחמש, או עשר ושש. זה הבדל עצום. זהו. אז היית בורחת מבית ילדים. הייתי תמיד בורחת בלילה ובאה לאמא. אחר כך נולדו לי באמת אחר כך עברנו משבר קשה, אני זוכרת. אמרתי שאבא בא להגיד לי שנולדו לי שתי אחיות תאומות, אז אחת מהן הייתה מאוד חולה תמיד, ובסוף היא נפטרה. ואני אז הייתי, היא הייתה בת ארבע וחצי, אני לא זוכרת בדיוק בת כמה, אני רק זוכרת שלא ידעתי בכלל שהיא הולכת למות, שהיא לא תחיה, שיש לה מחלה קשה, ולא שיתפו אותי גם אז. ההורים כאילו רצו להגן עליי. בכלל, לדבר על מוות, או על... זה היה טאבו. שני דברים אסור היה לדבר, על מין ועל מוות. זה היה מחוץ ל... למרות שאלה הדברים הכי משמעותיים בחייו, במסלול חייו של אדם, זה היה טאבו. לא דיברו, לא כלום. אבל אני הרגשתי שזה משהו כזה, אני זוכרת. והיא מתה בבית של ההורים. היא הייתה שנה בירושלים, בהדסה, ואז אמא שלי הייתה שנה איתה שמה, ואני הייתי בבית עם אבא. אחרי זה אמרו לה שלאמא, אם את רוצה, תקחי, זה סיפורים של אמא, תקחי את הילדה הביתה, והיא לקחה אותה הביתה, ואני זוכרת איך שהיא מתה. ו... היא אחת מהתאומות הייתה. הנה פה יש לי תמונה. הנה פה. זאת אמא עם שתי התאומות? לא. מי זאת? זה אמא. עם אחות. לא, זאת הבת של מיכל. כן, זאת אסתר. אסתר, הנכדה של מיכל. מה פתאום הבת? איך אני אלך? שמה יש לי. בבית. לא חשוב. אוקיי, אתה רוצה לראות את התמונה? מה? אז נצלם את זה אחר כך, נביא כמה תמונות. נצלם אחר כך תמונות. כן, עם שתי התאומות, שאחת מהן היא נעים בחדר שם. כן. זה תמונה של גבעת חיים. זה תמונת הזיכרון, פינת הזיכרון שלי. אוי. רוצה שאני אקלה את זה? אני גם יכולה, מה? לא. בואי. מה זה? לא, אז בואי תביא, תני לנו רק לראות את זה עכשיו. אחר כך נסדר את זה. לא, זה צריך... בואי, תקלי. הנה, זה על זה, זה אני באה וזה. יופי. אז רגע, בואו נראה. זה ה... אני רוצה רגע לראות. זה פינת הזיכרון שלי, שאני שוכבת כאן. זה התאומות, אני עכשיו מסתכל על זה. כן, זה התאומות. אוקיי, ופה זה? זה המפקד שלי מהפלמ"ח שנהרג. מה שמו? פוזה, חיים פוזננסקי. בטח, שם מפורסם מאוד. הנה, יש לי פה. אני אגיע אחר כך. אוקיי. זה בעלי, שאיננו זה ההורים שלו. אוקיי.
זה מיכל, שנשואה לרמיה, היא גיסה של... וזה בעלי שגם איננו, וזה שני הוריי. הם ככה רואים, זה אני רואה אותם. כל בוקר אני אומרת להם בוקר טוב, כי אני ישנה כאן, ואותם אני רואה. אוקיי. חמש בנות אחר כך. בסדר. יש לי... אני אומרת, אבא, איך יכולת לעשות את זה? כן. מי היה עושה דבר כזה? אוקיי, אני רץ. היינו עצמאים. אה, ניתקתי את זה רגע. קדימה. היינו כשבעצם חזה... המשקפיים, אבל... אני בלי משקפיים, זה פרצוף אחר, אני לא רגילה בלי משקפיים. נו? דיברנו, סיפרת לנו. כן. שהיית בין הגילאים 12-15. 14. 14, שלמדת... בגבעת חיים. בגבעת חיים, שאבא שלך... לא. בגבעת חיים, כי... 11. וו זין חי. 11 וחצי אולי. כן. 14 וחצי, אני זוכרת. באתי לעין חרוד, כי אז החליטו שאי אפשר לעשות תיכון, גם הביאו מורים, אבא התנגד לזה, כי בקיבוץ הם אמרו שהילדים צריכים להיות בקיבוץ, אבל הוא אמר, הם צריכים ללמוד, ובעין חרוד היה בית ספר בין 10 שנים. הילדים הבוגרים, הבת הבוגרת של עין חרוד קראו לה עדינה, והיא הייתה 10 שנים מבוגרת ממני. היום היא כמובן לא חיה, אבל הוא אמר שאנחנו ניסה ללמוד בעין חרוד. ערש הקיבוץ המוחת, הבנקין, בסדר. ונסענו ללמוד בעין חרוד. לקחנו מסעית, הקיבוץ לקח מסעית, העמיס עליה צריף, ואם הצריף, צריף מוכן, ואנחנו על המסעית נוסעים לעין חרוד. ושם כולם חיכו לנו לראות מי זה בא. זה היה בית ספר גדול, ותיק, עם כיתות. נכנסתי לכיתה של 40 תלמידים, כי באו מכל התנועה הקיבוצית. מרמת רחל היו שם תלמידים, עד היום אני בקשר עם בת אחת משם, מגבעת ברנר. איפה שאני למדתי, אז אותם הילדים, החברה שלי, פה היא אצלי על המקרר, שההורים שלה ימצאו אותי. יחד עם כל הנינים שלי, היא גם על המקרר, רק היא. אז כולנו נסענו לעין חרוד, מכל הקיבוצים הקטנים, שהיו 2, 3, 5 ילדים. וככה באתי לעין חרוד בגיל 4.5, 3 שנים... 14.5, כן. 3 שנים הייתי בגבעת חיים, ואחר כך הייתי בעין חרוד, עד י' א', והילדים של עין חרוד, החבר'ה, חיכו על הדשא, אמרו, אה, מגיעה קבוצת ילדים מגבעת חיים, ובאנו עם צריף ועם פועלים 2, והקימו לנו את הצריף שם. זה, איך, אז עשו דברים, אני אומרת לך, זה לא יאומן. היום באים ילדי חוץ, משכנים אותם בבתים, לא בואו, אתם רוצים להביא ילדים, תביאו גם את הצריף איתם. ככה היה. והיא מטפלת. באנו עם מטפלת, היינו 6. אז יובל ואני, והיה רופא בקיבוץ, שהייתה לו בת מבוגרת מני בשנה, והיא למדה איתנו בכיתה, רות, ועוד, היינו 6, זה אני זוכרת. והיינו בעין חרוד, ושם הייתי אמורה לגמור את התיכון, אבל... אבא שלי הוציא אותי משם, שכנע את הקיבוץ. הוא רצה שאני, אני רציתי להיות מורה. אז הוא אומר, אז יש שהיא תלך במקום י"ב למכינה של סמינר הקיבוצים ביגור. אז ככה גם הוציא אותי מעין חרוד, ולי היה חבר כבר בעין חרוד. עכשיו נחזור לתקופה של עין חרוד. כן? התקופה שלמדתם בעין חרוד, על בית ספר בעין חרוד. קודם כל, היה לנו שוק, לי היה, שוק של, חשבתי שכל העולם זה קיבוץ קטן עם מעט מאוד ילדים, מה שהיה בגבעת חיים.
פתאום אני רואה בית ספר ענק, תל יוסף ונחרוד יחד. רק הכיתה שלי 40 תלמידים וחילקו אותם לשניים. גם כן, איך חילקו? כיתה ת' דרומית וכיתה ת' צפונית. לפי דרום צפון, שזה היה החדרים בבית. עכשיו, איך יחלקו? עשו לנו מבחנים. זה לא יאומן הגישה החינוכית שהייתה אז. לפי הרמה, תלמידים פה תלמידים טובים, ושם תלמידים לא טובים, שהם החליטו, שהמורים החליטו מי טוב ומי לא, לפי איזה מבחנים טיפשיים. אז אותי שמו בכיתה של התלמידים הטובים, ואת יובל שמו בכיתה של התלמידים הלא טובים. הוא כתב, שהוא אחר כך לימים גמר את מקס פיין, והוא היה מבריק בכלל. אז ככה זה מה שעשו. ובעין חרוד כבר חיכו לראות מי בא. וזה סיפור לא ממני, זה סיפור מבעלי. בעלי הוא בן עין חרוד. אז החבר'ה שכבו שם עלה, הוא שנה, לא שנה, 7 חודשים מבוגר ממני, והיה במחזור מעליי, שנה מעליי. והם שכבו על הדשא וראו שאנחנו מגיעים, והוא אומר, כמו שאתם ירדתם אחד-אחד, ירדנו מהמסעית, אני אמרתי בכל רם, עם זאת אף אחד לא מתחיל, זאת שלי. הייתי 14.5, הוא היה 15.5. וכך היה. אנחנו חברים מגיל תיכון, גיל 14.5, ואני בתמימותי באתי הביתה לחור. זה ממש המיקרופון מתמגעת פה. אוי, מה שאני שוכחת. ואת בתמימותך באת הביתה. אני פתאום נזכרת בדברים, כי אני חשבתי שאני לא זוכרת כלום. יש לי זיכרון טוב תמיד, אבל באתי הביתה ואמרתי להורים שלי שיש לי חבר, ואמא רצתה לגבור את עצמה, ואני רוצה שהוא יבוא בחופש הגדול לבקר אותי. את לא יכולה לעשות דבר כזה, ואת עוד ילדה, ואת עוד... אמרתי, ועוד יהיו לך הרבה חברים. אמרתי, אמא, זה הבחור שאני, החבר שלי שאני אתחתן איתו, שאני אהיה גדולים. הייתי 14.5, 15 כבר הייתי, היה לי במאי יום הולדת. שלחתי, ובמאי כבר היינו חברים, זוג מוכר בכל העמק, כי לא היו זוגות שם. אז אם ההורים שלי רצו למות. וזה מה שהיה באמת. אבא אמר לי, היו לך עוד עד שתתחתני הרבה חברים. אמרתי, בוא נתערב. אז הוא אמר, על מה? אמרתי, על טבלת שוקולד. בל נשכח ימי מלחמת העולם השנייה, ושוקולד היה מצרך יקר המציאות, ואני כל כך אהבתי שוקולד, על טבלת שוקולד. וכאן אני שוב מכניסה משהו מקדימת המאוחר. אכן, כמו שיצאתי מתחת לחופה, עם אשר אבא מוציא טבלת שוקולד ונותן. אני שכחתי מזה לגמרי. ולכן אני זוכרת את הסיפור הזה, בגלל הטבלת שוקולד שאחרי כמה שנים בחתונה שלי הוא הוציא ונתן לי. הוא זכר ונתן את ה... זה יפה, נכון? סיפור יפה. זהו, בן חרוד. לא הייתי... איך התנהלו החיים בן חרוד? אז... בחיי חברת הילדים... אנחנו גרנו בצריף. ההורים, הילדים בעין חרוד, גם כן, זה משק הפוך, גרו אצל, הייתה לינה פרטית. אבל ככה, מי תינוק שבא מבית חולים ישר בעין חרוד, היה בית ילדים. עד גיל בית ספר. בבית ספר עברו ללינה פרטית. במקום ההפך לעשות, זה היה הרעיון, השכל הישר של חברי עין חרוד, של אנשי החינוך. אז גרו בלינה פרטית, אז אני הייתי צריכה גם כן להיכנס לאחד הבתים. קודם היינו ביחד. אבל אחרי שנתיים, או שנה, כבר לא השאירו לנו מטפלת, ואנחנו הלכנו, אני הלכתי לגור אצל משפחה, חנה בלוך, שהיא הייתה המיילדת של אמא שלי כשאני נולדתי. וזאת הייתה שמחה גדולה. אמא באה לבקר, והלכנו לחנה, ואז סיפרו לי רק את סיפור הלידה. קודם לא ידעתי איך נולדתי ומי זאת הייתה חנה. היות והייתה לינה פרטית שם, ולה היו שתי בנות, תמר ועמליה, אז אני גרתי עם עמליה בחדר, ועם עוד בת, שהיא לא אחות של עמליה, אבל חנה התחתנה עם
בחור עם גבר שהייתה לו כבר בת. והיא לקחה את הבת הזאת גם כן אליה. אז גרנו בחדר, עמליה, אני והבת. חדר ילדים היינו שלוש אצל, אצל חנה בלוך. היא הייתה אישה לבדה, לא היה לה בן זוג. זה מה שהיה. תקופה שלמד בתיכון, הייתה תקופת מלחמת העולם השנייה. כן, זה היה... איך כל זה משתלב ברקע? זה ועוד, איך ידענו הכל? כמו שהמבוגרים ידעו, קודם כל קראנו עיתונים. אפילו בתור ילדים, היו מתחילים את, את היום בבית ספר, המחנך עם קריאת, קראנו מה שכתוב בעיתון, מה ש... סיפרו לנו על, על מה שמתרחש. היינו גם ילדים גדולים. עלו, אני זוכרת שעלה ישוב מולדת. אז ברחנו מעין חרוד, אני לא הייתי, זה אשר היותר גדולים, והלכו לעזור להם... בלילה הראשון, ביום הראשון של העלייה. בעין חרוד בכיתה שלי הצטברו ילדים מכל העמק, מכל הארץ, מרמת רחל, מגבעת השלושה, מגבעת ברנה, כולם באו ללמוד בעין חרוד בתיכון. זה היה כמו משמר העמק לשומר הצעיר, זה היה לקיבוץ המאוחד. כי בכל מקום היו מעט מאוד ילדים. אי אפשר היה להחזיק בתיכון. ילדים, בלי חברת ילדים. אז ככה שהיינו בעין חרוד, השתלבנו בחברה, בעבודה, הכל. אני מאוד אהבתי שם להיות. גם שם מצאתי את בן זוגי לחיים אחרי, בגיל 15 כבר היינו זוג מוצהר. זה מה שאני זוכרת. איך את זוכרת את תקופת מלחמת העולם השנייה? אני מחזור אחורה. איך זה היה בקיבוץ? מה עשית? תראי, הגיעו אלינו קבוצה של ילדי טהרן לכיתה שלי. זה אחרי... בתוך המלחמה. הם הרי ברחו, בטח. ואנחנו קלטנו אותם. הם למדו איתנו. הם היו גדולים מאיתנו בגיל, כי לא ידעו עברית או מה. אני זוכרת למשל בעין חרוד, היה מורה משה קרמי, שהוא היה שם דבר, אם שמעתם עליו. שמעתם עליו? את השם שלו? הפסד. הוא היה משכמו ומעלה, ומחנך, הוא ידע ערבית על בוריה. התהלך בשבילי הארץ עם החולצה הרוסית שהוא בא מרוסיה. רובשקה, נכון? ככה קראו להם רובשקות. הוא למד בגימנסיה... הרצליה, בוגר הגימנסיה, אשתו קראו לה עברייה, היא הייתה מורה לחקלאות, היה גן ירק שם, ולילדיו, הבן שלו, שלימים הוא התאבד, קראו לו עופר, עופר קרמי, הוא היה איתי בכיתה. אז משה לא היה המורה שלנו, הוא היה מורה של מחנך של הכיתה של אשר, של בעלי. אשר אומר, הוא היה באמת איש משכמו במעלה, אבל מחנך, מכות הלכו וכך. זה לא כמו היום. מה עוד אני זוכרת? מה את שאלת? שאלתי על התקופה של מי 40 ו... על התקופה של מלחמת העולם השנייה. עשו לנו, גם שמענו עיתונים. גם קראנו, גם הייתה פלוגת פלמח בתוך עין חרוד, ואנחנו היינו מאוד מעורבים, מאוד מעורבים. ואחר כך הגיעו ילדי טהרן, אז סיפרו איתנו, והם סיפרו. בכיתה שלי הייתה קבוצה גדולה של ילדי טהרן. היינו שתי כיתות הרי, אז יכלו לחלק אותם. ותשמעי, הדוד שלי, צבי, אח של אמא, שגם היה חבר קיבוץ גבעת חיים, בפילוק כמובן, לא, היינו צריכים גם להתפלג, אז הוא עבר לאיחוד, וההורים שלי נשארו במאוחד. אז הוא עסק בעלייה בית. והוא סיפר לנו, סיפר סיפורים בבית מעלייה. הוא שלח את חנה סנש ואת אביב הרייך, חביב הרייך, ואת כל ה...
צנחנים, והוא ממש עבד ב... הוא היה לימים אחר כך מנהל צים, בעלייה בלתי לגלית. אז הייתי מאוד מעורבת. ואצלנו היה פרלמנט, אצל סבא וסבתא, אמרתי לכם שאנחנו היינו חמולה. גם צבי היה, היה לי דוד ודודה ובני דודים בקיבוץ. היום זה יש הרבה כאלה, אבל אז לא היה. אז היינו מתאספים כל ערב אצל סבתא בחורף, על פטיליה או תנור נפט כזה קטן, וצבי היה מספר סיפורים שלי זה היה נראה אלף לילה ולילה, אבל אמיתיים, מעלייה בלתי לגלית, מ... היינו מאוד מעורבים במה שנעשה אז בארץ. מאוד. בקליטת העולים, בכל אונייה שהגיעה, כל סיפור. תראי, היה השבת השחורה. כן. אני אז הייתי בגבעת חיים. לא, היא הייתה בקיץ השבת השחורה. היה גם בחנוכה וגם ביוני, בשני מר... שהיה החיפוש הגדול, שהגיעו ל... אז לקחו מכל היישובים לבית הסוהר, ללטרון, לאן עוד אפילו, אני לא זוכרת כבר, אז לקחו את כל הגברים, והיינו מאוד מעורבים. קראנו את העיתון, למשל. אני, היום יש ילדים שלא קוראים עיתון בכלל. יש טלוויזיה, יש זה, אין להם אפילו זמן, לא רק ספר, אבל אני, העיתון, כל בוקר, בתור נערה בתיכון, הייתי קוראת את העיתון. פה ספינת מעפילים, פה התנגדות, פה זו הייתה תקופה סוערת ביישוב, היינו מאוד מעורבים בה. מאוד מעורבים בה. הבריטים, ראיתם אותם? בטח, מה זה? איפה? את הבריטים? כן, איפה יצא לכם לפגוש את הבריטים? מעבר לחיפושים שאתה... מעבר למצור? מעבר לחיפושים. הם הקיפו את כל גבעת חיים אז מה שהיה, זה היה בקיץ, ביוני. אנחנו בעין חרוד, הרי יש לימודים ועבודה. במקום ללמוד ולעבוד באותו יום, עשו מהפכה, ניסיון, למדו חצי שנה מלא, יום ארוך, ועבדו ימים שלמים בקיץ. אז אני, בחצי שנה של עבודה, הייתי בגבעת חיים. היה המצור הגדול, אז אני לא אשכח את זה. וראינו, נסענו לתל אביב, הסתובבו הבריטים. סנינו אותם. ואחר כך אני אומרת, היום אני אומרת שמזלנו שהיו פה הבריטים ולא הרוסים. את התחלת קודם לספר על שבכיתה י' אבא שלך התחיל לדבר על שתלכי להיות מורה. הוא רצה שאני אהיה מורה, גם אני רציתי להיות מורה. אז לכן עזבתי את י' ב', לא סיימתי עם המחזור שלי בעין חרוד, אלא הלכתי ליגור. שם היה סמינר הקיבוצים. טרם עלייתו ל... לא. כמו שהיום ב... לאורנים. לאורנים ול... בתל אביב. הוא היה באורנים כבר, לא, הוא היה ביגור, סגל היה שם. ולין, אני זוכרת כמו היום, גרנו ב... ולמדנו שם, למדתי את י"ב מכינה של סמינר קיבוצים. ועד היום, לפעמים שאני חושבת, אני מצטערת שלא סיימתי עם המחזור שלי מעין חרוד. מה, סמינר הקיבוצים באו מכל מיני, בעיקר בנות, ליגור, שם היינו לא מעורבים ביגור, ולא שם, אחרי החיים של בית ספר בעין חרוד, עם תל יוסף, זה היה בית ספר משותף, עם חברת ילדים גדולה, עם מוסדות של חברת הילדים, עם... וכבר הייתי בחברה מעורה. אז זה היה, זה המהלך היחיד שאבא שלי לא עשה טוב לדעתי. אבל למדתי בסמינר, ואחרי זה, עוד אחת הייתה שמה, רות קראו לה, רות בן נריה, זה רות טויב. מקריית ענבים, והיא גם למדה איתי בסמינר. אז היא המשיכה ללמוד, אבל אני הפסקתי, כי אני אמרתי שאני חייבת ללכת לפלמ"ח. ולא רצו לקבל אותי בפלמ"ח. זהו, אנחנו עוברים עכשיו. גמרנו את הילדות, מספיק, לא? זה מה שאני לא, מה שאתם רוצים. לא, לא, להפך, להפך, בדיוק. לי יש אסוציאציות, כי אני לא חשבתי על מה שאני אגיד היום. אמרתי, מה שאני אגיד, אני אגיד מה שהיה. אז לא כל כך מסודר. אוקיי.
ואז את הפסקת ללמוד, כי לא... לא, כי... אמרתי י' ב'. י' ב', לא, אבל לא המשכת בסמינר. לא המשכתי בסמינר, הם כולם המשיכו, כי אני אמרתי שאני רוצה ללכת לפלמ"ח. זה היה לי ברור שאני הולכת לפלמ"ח. המחזור שלי בעין חרוד לא הלך לפלמ"ח, כי הם החליטו בקיבוץ שגם צריך מישהו לעבוד. צריכים להחזיק רפת גדולה, צריכים להחזיק את המטעים, צריכים להחזיק את כל המשק. צריכים, אז אי אפשר, והם יישארו לעבוד במשק, כי לא היה עוד צבא, לא הייתה חובת גיוס. אבל אני אמרתי, אני הולכת לפלמ"ח, זה היה לי כל כך ברור, כמו השמש בצהריים. ולא רצו לקבל אותי, כי הייתי מילדות בעצם נחשבת לחולנית, הייתה לי אסתמה. רק אני לא התייחסתי אליה כל כך, אבל היא הייתה קיימת, אז אמרו, אני לא זוכרת למה לא רצו. אני הייתה, נסעתי, זה עובד? אני נסעתי לתל אביב, למטה הפלמ"ח, בטרמפים, זוכרת את זה כמו היום, ושם היה חבר שלנו, חבר קיבוץ במטה הפלמ"ח, קראו לו אריה חפר. ואני אמרתי לו, אריה, אני חייבת להתגייס לפלמ"ח. אין לי הכשרה, אז היו הכשרות, הלכו כקבוצות גם לפלמ"ח. תשלח אותי לאנשהו, איפה יש? אז אומר, יש לי מקום מצוין בשבילך, יש פלוגה של יחידים שהם מצטרפים אליה, יש להם מפקד נחמד וטוב, והם נמצאים בקיבוץ עין השופט. אני קמתי ונסעתי, נסעתי הביתה, ואמרתי לאבא שאני הולכת לפלמ"ח בעין השופט. אבא שלי אז, אמרתי שהוא עבד בבניין, הוא הקימו בקיבוץ דליה, שזה ליד עין השופט, מחנה לפלמ"ח, צריפים, וזה, אז הוא אומר, טוב, בואי תסיעי איתי, אני נוסע לעבוד שם. אז אני נסעתי עם אבא לעין השופט, וזה היה סיפור נהדר. היה שם מפקד, קראו לו שלום, מפקד, הייתה מחלקה. היינו פלוגה, זין, מחלקה שישבה בעין השופט, במשמרות. הפלוגה הייתה מורכבת ממחלקת משמרות, עין השופט, ועוד איזה קיבוץ, כבר לא זוכרת שישבה. והיינו, שריד. והיינו ביחד, הלכתי למחלקה הזאת, שלום קיבל אותי, לימים היינו חברים, נשארתי חברה איתו ועם אשתו ועם ילדים, כי ממש חברים בנפש, כמו משפחה. והוא סיפר איך שהם צחקו, שאני באתי לפלמ"ח עם אבא שלי, שהוא הביא אותי אז. זה סיפור. וזהו. מה עוד? אז התחיל החלק שלך בפלמ"ח. כן, גמרנו את הילדות, גמרנו את הנעורים. לא, כן, זה, בפלמ"ח הייתי בת 18, נכון? בסוף תום י' ב' בעצם. לא המשכתי בסמינר. והלכתי לפלמ"ח, ו... עוד הבריטים היו אז בארץ, והייתי במחלקה, היינו מתאמנים. היה ב-47. מתאמנים 10 ימים, ו3 שבועות עובדים. 20 ימים עובדים, 10 ימים מתאמנים. איזה אימונים? או, קודם כל נשק. לבנות היה סטן. היינו 3 בנות, מחלקה של בנים. לא היה לחוד. כמו היום נשים, לחוד גברים, לחוד... בפלמ"ח זה הייתה, היו מחלקות מעורבות. אז במחלקה שלנו היינו 3 בנות והיתר בנים. והאימונים היו קשים, והתאמנו ביחד, ביחד עם הבנות. לי היה סטן, אז למדנו למשל לפרק אותו בחושך ולהרכיב אותו בחושך. אחר כך מסעות, הליכת, על הרים, מה אפשר לאכול, אני זוכרת, מהשדה, את נשארת לבד. נו, מחובזות, בשאלת פעם מאכל, מרק. מה זה חובזה? לא, יש לזה שם בעברית. חל...
תלמיד. כן, זה גם אני חושבת לכם. איך אפשר להתקיים? הרבה הרבה מסעות, בנשק. הרי כל, איך, מי הגן על הארץ בתחילת מלחמת השחרור? בכל מקום, זה היה חטיבת יפתח בצפון, הראל במרכז והנגב בדרום, אחר כך כשגמרו לכבוש פה ושם, אז הצטרפו כולם לנגב. עד אלעד. עבדתם בעין השופט? בקיבוץ עצמו עבדתם? כן, ולי הייתה פריבילגיה שלא הייתה לאף אחד במחלקה שלי. זה היה קיבוץ של השומר הצעיר, והם הרשו לי, בתור, זאת הייתה מחלקה של יחידים. אז פתאום נפגשתי לראשונה עם אנשים מנס ציונה אחת הייתה, כל מיני שלא קיבלו את החינוך שלי, לא עם העבר שלי, הסתגלתי לעם ישראל. אבל לא סתם עם ישראל, כי בכל זאת מי שבא אז לפלמ"ח הוא בא מרצון, אז היו אנשים צעירים עם רוח מיוחדת, כן? שרצו לתת, לתרום, כי לא היה חובה של גיוס. וזאת הייתה, נקרא, מחלקה של יחידים. אז אני הלכתי למחלקה הזאת, והיה שם המפקד, שלומקה, שלום כסלב, הוא כבר איננו בין החיים, הוא איבד את הבן שלו, נפל באחת המלחמות, זה היה נורא, אני זוכרת. והוא קיבל אותי, זה היה נהדר, ואבא היה בא בערב, הוא עבד בדליה, אז הוא בא בערב וישנו. במחלקה של הפלמ"ח קיבל מי... בפלמ"ח התאמה, פלמ"ח בין השופט, קודם כל אין השופט, היה לנו בית. לי הייתה פריבילגיה שלא הייתה לאף אחד, היות והייתי בת קיבוץ, ועשיתי עליהם רושם טוב, הם נתנו לי לעבוד בבית התינוקות. את יודעת מה זה בשומר הצעיר אז, להיכנס לקודש הקודשים, לבית התינוקות, ואני עבדתי בבית התינוקות. והם התפלו איך אני יודעת ואיך אני תופסת, הם רק שכחו, שהם לא שכחו, הם לא ידעו, שבגבעת חיים זה לא היה כמו בשומר הצעיר, שהיו מביאים את הילדים עד לפתח בית הילדים בערב, והמטפלות היו משליבות אותם לישון, גם את התינוקות, גם את ה... אין דבר כזה השכבה של הורים את הילדים. אני עבדתי שם בבית הילדים, והייתי, הרשו לי לבקר או להשתתף באספות הקיבוץ שלהם. קראו לזה שיחת קיבוץ. בגבעת חיים קראו לזה אספה כללית. שם שיחת קיבוץ. הרשו לי, את יודעת מה זה, איזה פריבילגיה זאת הייתה? כולם אמרו, מה קרה? מה הם נתנו? והייתי ממש, הרגשתי כמו בת משק שלהם. היו להם בני משק יותר קטנים ממני, אבל אני הרגשתי שם. עבדתי במטבח, עבדתי בבית התינוקות הרבה, ולימים, אחרי הפלמ"ח, כשכבר הגעתי לגבעת חיים, שיחקתי בתיאטרון, תיאטרון הבובות שלנו, של הקיבוץ. זה, נגיע אליו. אז כמחבר לעין השופט, באתי לשם והבאנו את ההצגה של הבובות לילדים, וזה אני זוכרת עד היום, איזה שמחה זאת הייתה. זהו. כמה זמן הייתם בעין השופט? בעין השופט? עד שעלינו לירושלים. עד החורף, עד שהתחילה בעצם, כבר אי אפשר היה לנסוע בדרכים, כבר ירו. זה מלחמת השחרור. כמעט שנה. לא, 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 לא. באתי ב... באתי בסוף, ביוני, סוף יוני, או שאולי גמרו קודם, אולי תחילה, והייתי עד דצמבר, ינואר, אז עברנו לתל אביב כולם, לנסוע בשיירות, סגרו את ירושלים, התחילה כבר היינו... דצמבר 47, ואז... כן. ואז הייתי עד, ואז הגענו ל... רגע, אני צריכה לעשות פה סדר. אני, לא, העבירו אותנו לתל אביב לעלות לירושלים, כי בן גוריון החליט ש...
המלחמה החשובה ביותר שירושלים צריכה להיות שלנו, והדרך לירושלים צריכה להיות פתוחה. היא הייתה סגורה, כי הערבים ירו שם, הייתה שער הגיא, אי אפשר היה לעבור, עד שהייתה דרך בורמה. אני דרך אגב נסעתי, אני חושבת בין הראשונים, אם לא הראשונה בדרך בורמה. אבל היא הייתה שכבר היינו בקריית ענבים. ולי היה ברור שאני הולכת לפלמ"ח. זה היה לי ברור כמו שמש בצהריים. וככה הגעתי לעין השופט, ושם התאמנו. ואז הביאו אותנו לתל אביב, ואני זוכרת, ונסענו בשיירות. השיירות, חלק, הרבה נהרגו שם על הקו. אני זוכרת, טוב, הגעתי בקיצור לגבעת, לקריית הענבים. אי אפשר היה לחזור יותר, הדרך הייתה סגורה ומסוגרת, היה מצור. ואנחנו היינו שם, פלוגה, גדוד בעצם, הגדוד הרביעי, הראל. אבל אז עוד לא קרו, אז שבאתי אני כבר לא זוכרת, את רואה. הנה, זה כתוב לי פה, טוב שסיפרתי אז. עכשיו מספר את זה בסדר גמור. כן, בפלמ"ח היינו מעט מאוד נשים שם. היו שתי נשים בפלוגה של אורי בן בנר, אורי בן ארי היה מפקד של הפלוגה ההיא, שלהם, והם היו עם כל הבחורים, הם יצאו ממש לקרבות. אני הייתי בפלוגה של פוזה, פוזה היה הממפי, חיים פוזננסקי, בחור יפה תואר, ראית את התמונה שלו, יפה תואר. יש לי פה ספר שלו, חברים מספרים על פה, זה לא שלו, לא. הוא מצעיר בן 20, והוא היה גם גיבור, לא גיבור, מין ילד האדמה, ילד הטבע, ילד, איפה, אני לא יודעת, הוא היה נראה כמו ילד, והאח שלו נהרג בבית קשת, בין השבעה שנהרגו שמה, והוא הבטיח להורים שלו שהוא לא עולה הוא לא הולך למלחמה, הוא מקבל בפלמ"ח איזה תפקיד. כמובן שהוא הלך לא סתם לא למלחמה, אלא היה מ"פ של פלוגה שיצא כל יום, כל לילה, כל לילה יצאו לקרב. הסדר יום שלי, אנחנו עכשיו על הפלמ"ח מדברים, בקריית ענבים היה כזה, של, לא שלי, של הפלוגה. כן, היה כזה. בלילה יצאו לקרבות. היינו מתאספים על מגרש הכדורסל. אני, עכשיו גמרנו מילדות, נכון? פלמ"ח. היינו נפגשים במגרש הכדורסל של הקיבוץ. כל הגדוד, יוסף לי היה נועם, והיה בני מרשק. אצלנו היה בני מרשק. לא, אי אפשר היה לעצור אותו. הוא היה עם כל הצעירים, הוא היה זקן נורא, בן 40, אבל אנחנו היינו בני 20. אז הוא היה זקן, אמרתי, איך הוא, לכל הקרבות הוא יצא והתערב ואמר למפקדים מה לעשות. עשה בלגן לא רגיל, רק יוסף לטבנקנה היה יכול להחזיק אותו. אני הייתי בקריית ענבים, יחד עם הגדוד שלנו, והייתי בפלוגה הזאת, ועכשיו עד היום אני חושבת על זה, הקרב, כל לילה יצאו לקרבות. והיה קרב של נבי סמואל, יישוב של מה זה פורעים, כפר ערבי של פורעים. משם ירו בלי סוף. ואז החליטו, אחרי שכבשו את כל המשלטים, ודרך החליטו לכבוש את נבי סמואל גם. ובקרב הזה בנבי סמואל הוא לא צלח, ומאשימים את פוזה, אבל אני עוד לא יודעת מה בדיוק היה שם ומה לא. אומרים שהוא אמר לקשר שלו, לסגן שלו, תחבא את הקשר, מכשיר קשר, אני לא חוזר. אני כובש את הכפר. וזה היה מפלה גדולה, הקרב הזה, למרות שניצחנו את המלחמה והדרך השתחררה, אבל את יודעת, הפסדנו בקרב הזה, ונהרגו כל הפלוגה שלי כמעט, למעט בודדים. וזה היה יום נוראי, ואני אז נשברתי פעם ראשונה, וברחתי לקריית ענבים, ו...
ונסעתי לירושלים בטרמפים אז. אני לא יודעת, חשבנו שאנחנו מלכי הארץ הזאת, שלא יכול לקרות לנו כלום. לא זוכרת שפחדתי. נסעתי לירושלים, שם הייתה אחות של אבי, דודה שלי. משפחת מר חיים, היה להם בית מרקחת אורה ברחוב קינג ג'ורג', מי שמכיר את ירושלים, כל אחד מכיר אותם ומכיר, ואני הייתי אצלה 3 ימים, אני חושבת. הייתי אצלם בבית, ואני רוחצת כלים אחרי ארוחת ערב, רחצתי כלים אצלם במטבח, ומהחלון של המטבח, זה המטבח צר וארוך, נכנס כדור מהעיר העתיקה, פגע, אני עומדת על יד הכיור, בקיר מעליי, ונפל הכיור. ואז אני נשארת, אני אומרת, סיפה, מה את עושה פה? זה מלחמה, תראי, את, הנה, את עומדת במטבח, אפשר למות ככה ואפשר... קמתי וחזרתי לקריית ענבים. וצירפו אותי לפלוגה של הנשק הנכבד, הפלוגה שלנו כבר לא הייתה. לא, רובם נהרגו, ואז כן, הוא מצביע. כן, המורה, לא אמרת. לא, ביום עצמו של הקרב, את היית עם הפלוגה בנבי סמואל, או שנשארת? לא, אנחנו נשארנו, היו שתי נשים, אמרתי לך, שתי בחורות שהלכו, אני לא, אני נשארתי במטה למעלה, לקבל, לשמוע איך שעובדים איתם בקשר, אני אף פעם לא הייתי שם. מה עשינו? אני כתבתי להם, מה היה התפקיד שלנו? יש לי פה ספרון קטן. תספרי לנו. אני לא יכולה עוד פעם לספר את זה כל כך. כי את זה, על הילדות לא סיפרתי, אבל את זה בכל פעם מבקשים את... גם אם סיפרת, זה תמיד חשוב לשמוע את התיאור של מה שהיה, של מה עשית, של איך התנהל הקרב, של מה ידע, כל הדברים האלה נורא. תשמע, התפקיד שלנו, אני הייתי מזכירה של פוזה, ואחר כך הביא אותי לנכבד. נכבד זה נשק כבד. מה זה נשק כבד? הייתה מרגמה? לא היה באמת נשק, אמרו שזה לא נכון, אבל זה כן נכון. מתי שכן בא נשק זה בהפוגה הראשונה. אחרי הפוגה הראשונה, שהדרך כבר בכלל הייתה לא משוחררת לגמרי, אבל יכלו כבר לנסוע לשפלה במישור החוף. אבל הבריטים עזבו הרי במאי את הארץ, ואתה רואה, אני כבר לא מרוכזת. רציתי לספר על פוזה, שאני מזכירה שם. על התקופה של הקרבות. אולי זה חשוב, קווים לדמותו בשביל ההיסטוריה. היה בחור יפה תואר, יפה פה, ואין מי שלא אהב אותו. באמת, הוא היה, היום אני חושבת, דדו היה אצלו ממקף. דדו הגיע להיות רמטכ"ל, לא פוזה היה, הוא כבר היה... בטוח מהאנשים החשובים, תראה, מהאנשים המרכזיים במדינה. אבל הוא לא היה, הוא... אני כבר לא זוכר. רגע, אני עושה הפסקה. בוא נעשה הפסקה. מה? אפשר? אוקיי. כן. אז רציתי לספר על מרדכי אלה עופר. לא, אבל זה איפה גמרתי. בסדר, אנחנו נחזור אחר כך. אנחנו בשיירות לירושלים, נחזור. נחזור, תספרי לנו על סיפור שהתחלת לספר על מרדכי אלה עופר. זה... שהוא היה... הוא היה דודי, נשוי לאחותה, לאחות אמי, שהיא היחידה מכל 5 ילדים של משפחת שכטר, של אמא ו... כן, הבת שלה הולך אלייך. את צריכה עוד להגיד משהו? אני אביא לך. דיברנו על מרדכי אלה עופר, דוד שלך. הוא היה חבר בהגנה, פעיל, והיה אחראי על ה... זה היה תקופת הבריטים, עוד לפני מלחמת השחרור והעצמאות, הכרזה על מדינת ישראל. ומישהו הלשין על מחסן הנשק שיש להם, אז הם התארגנו כמה חברי הגנה להעביר את הנשק ממקום... למקום להוציא את זה, ובדיוק הפתיעו אותם הבריטים, והוא נאסר כפושע, נאסר והיה בירושלים, ואז ביקרתי אותו. אחרי זה הוא עבר ל... היית 16, 17? לא,
הייתי כבר, כן, 17, הייתי גדולה, כבר אשר באיתי אליו לבית סוהר לבקר. והוא נאסר והביאו אותו לאקו, אני חושבת, שהם היו אסורים שם, רוטלי, אקו, אני חושבת. והוא ארגן את הבריחה המפורסמת, הוא היה בהגנה, לא, האצל ארגן את הבריחה, והוא היה תכף אדם, איש מאוד מרכזי בקרב האסירים, ולא היה חשוב שם אצל, הגנה וזה, הם ארגנו להם חיים שהם יוכלו, חיי תרבות, חיים קצת על רמה, וכל מי שהיה ידע משהו סיפר, לימד את האחרים, והם סיפרו לו בסוד על ארגון הבריחה, הם מאוד אהבו אותו, שהוא הצטרף אליהם לבריחה. ואכן, הוא הצטרף, אבל הוא כמו שהוא היה, שכולם בא אוטובוס, כולם עלו לאוטו, הוא נשאר אחרון, ועד שהוא התרומם וזה, בינתיים הלשינו או לא הלשינו, אני לא זוכרת כבר בדיוק איך שזה היה, והבריטים הגיעו לשם וירו בו, והוא נהרג. אני רק זוכרת איך שהודיעו לה, לנו ונסענו לרמת גן, לבית שלו, אשתו חייתה המון שנים אחר כך, היא רק מתה לא מזמן, אלמנה, לא הייתה מוכנה להתחתן עם אף אחד, הייתה אישה יפהפייה, מאוד רצו אותה, היא לא הייתה מוכנה להתחתן עם אף אחד, כי הוא היה באמת איש יוצא מן הכלל. אולי עם ילדים כבר? שני ילדים. אחד הלך לקיבוץ תל קציר, הם היו שניהם בתנועות נוער, והוא היה בתנועה שבנו את תל קציר, והוא נהרג בתאונת דרכים, בעמק הירדן. מה שמו? רמי. בטח שאני זוכרת. בן דוד שלי. והשני, יעקב, ינקלה, הוא גר ברמת גן. נשאר. אז אני מכירה את רמת גן מגיל 10, הייתי נוסעת כבר לבד בחופשים לדודה שלי ולדוד שלי, הם היו לי כמו הורים. יעקב לאופר הזה הוא גר ברמת גן. כן. הוא צריך להיות בן גילך. לא, 10 שנים צעיר ממני. אחות צעיר, האמא שלי הייתה מבוגרת במשפחתה. הוא בדיוק 10. סיפור מאוד מעניין, אני יכול לבדוק את זה. אני לא ידעתי שהאצל לקח איתו איש הגנה בבריחה. זה קוריוז, אם זה נהיה כך. זה לא קוריוז. לא. זה סיפור, סיפור שהוא לא ידוע. סיפור שהוא חשוב. אתה יודע מה? אני לא, לא, זה סיפור, אבל אני רק יודעת קצת. אם אתה רוצה את הסיפור הזה, אתה יכול לראיין את ינקלה. הוא חקר על אבא שלו, ו... אני אברר את זה, זה מעניין מאוד. הוא יסכים לספר לך. בטוח. איפה הוא גר ברמת גן? אני יודעת איך נוסעים אליו. יש משפחת לאופר בשיכון הוותיקים, אבל... אנחנו נמצא, אנחנו נמצא. לא, אני יכולה לצלצל אליו, יש לי טלפון שלו. אז אחר כך אנחנו ניקח את מספר הטלפון. ותיקח את הסבר. תודה. כן, הנה אתה רואה. ואני חקרתי את כל הנושא של העצב בבריחת כלא עכו. אז בבקשה. בבקשה. שאחד ההרוגים הוא האיש הגנה. תדבר עם ינקלה. אוקיי, מצוין, תודה. הוא יודע יותר, אני רק כך, זה לא סיפור שאני אמורה... סיפור שאת יודעת עליו. שאני יודעת. מחוויה משפחתית. מחוויה משפחתית, בדיוק. הוא היה דוד שלי. כן, נחזור עכשיו... כן, פלג. כן, כן. נחזור חזרה לנקודה שהיינו בה, שנעצרנו כשדיברנו, התחלנו לדבר על הפלמ"ח. דווקא החלק של הקרב, של הפלוגה, כשהייתי עם פוזה. אז אני הייתי, לא, בואי שזה יהיה יותר מסודר, נסעתי לקריית הנביא, לא, לעין השופט, ואז כשהתחיל המצב להיות, נסע אוטו מנתניה לירושלים, ככה אומרים שהתחילה מלחמת השחרור, וירו עליו בדרך. את הסיפור הזה אתה מכיר? הוא נסע מנתניה, אני חושבת, לירושלים. ואז כבר היה, אספו את כולנו, חיסלו את הפלוגה בעין השופט.
אמרו לנו שאנחנו עולים לירושלים, וזה עלו בשיירה גדולה, הייתה סם, אני זוכרת, ישנו בחולדה. לילה שהיה גשם כזה, זה היה כבר, ואני זוכרת שמיים מעוננים, ושכבנו שם איפה, ממש בשורות, עם סמיכות כאלה שחלקו לה. כן, מי זה? בואי, ג'מילה. כן, כן, פתוח. פתוח, חמודה, בואי. עוד לא. מה את רוצה? אוקיי. בסדר. אז תזוז, היא בשלל שהיא עובדת, היא לא מקבלת ארוחת בוקר רק אצלי. היא אוכלת איתי ארוחת בוקר, אני לא אמרתי, מה אני אשם ואני אוכל והיא תנקה לי את הבית? ימי הסוציאליזם. נכון. אוקיי, נרץ. אנחנו מדברים על, הגעתם לחולדה? הגענו לחולדה, שם ישנו בלילה. כבר לא זוכרת איך, ואז נסענו לירושלים, לא לירושלים, לקריית ענבים. הדרך לירושלים הייתה פשוט, ירושלים סגורה ומסוגרת, כמו יריחו, אין יוצא ואין בא. זה היה, תסחבי רגע, אין לי כוח שוב, אני אומרת לספר את זה. שמו שאין לי כוח לספר את זה? לא, לא, לגבי ה... התראיינתי, ראינו חברות מספרות, ויצא ספרון קטן של סיפורים של שלוש חברות, הוצאת מערכות, שציוויה קצנלסון, ציוויה חברת שדות ים, היא הייתה אחראית על זה, היא עסקה בסיפורים האלה של חברות מספרות, בפלמח, וזה גם הסיפור שלי נכנס שם בין ספר של שלוש חברות. ואיזה זמן נתנו אותו מתנה כשי לבוגרי קורס קצינות בצהל. אז הילדים שלי, הנכדים שלי, כולם, אני נותנת להם את זה, מספרת להם, והם מאוד גאים. היה פה הנכד מבני ברק השבוע רק, אז הוא חבר שלו שואל אותי אחר כך, תגידי, את הרגת ערבי? אז אמרתי, לא, מה פתאום, למה להרוג ערבי? ערבים, אז הוא אומר, יונתן סיפר לנו, הנכד שלי, שאת היית בפלמח ושאת נלחמת והרקת. אמרתי, לא, אני הייתי בפלמח, אבל לא, לא, לא הרוג. הם לא היה להם שום מושג, זה מבת אחת שלי חזרה בתשובה, והם גרים בבני ברק, אז זה הנכד מבני ברק שבא לבקר. זהו. כן, רק שאבא שלו היה קצין בסיירת מטכ"ל. נכון. איך את יודעת? קצת. אבל חשוב לנו כן לשמוע, למרות מה שאמרת לנו, שראינו וכתבו. אני אם, כתבתי, יש לי ספרון. אני יודעת. אם את רוצה שנפרק את זה לשתיים ותהיי מוכנה לשבת פעם נוספת ולדבר רק על התקופה של הפלמ"ח ועל... כי יש שם הרבה סיפורים, יש שם את כל הסיפורים של הנופלים שאת סיפרת. אני אספר טוב, אני אספר קצת. לכל הדברים האלה. שוב, איך שנוח לך, אם את רוצה עכשיו, זה בסדר. אני יכולה לשאול, שאומתי, מה עשו הבחורות במלחמה, נשים? לא היינו הרבה. מה? כן, כן, כן. לא היינו הרבה נשים. הייתה בפלוגה שלי אישה בשם חווה, היא הייתה חובשת. חווה מה? לא זוכרת מה, חווה. היא הייתה שמינה נורא. והייתה הולכת לכל הקרבות עם הבחורים. ממש הייתה לוחמת. הייתה כחובשת, הולכת איתה. היא לא הייתה נמצאת לקבל את הפצועים. היא הייתה ממש בשדה הולכת איתם. היא הייתה שמינה, והבחורים אחר כך סיפרו שכל אחד אהב ללכת מאחוריה, כאילו שהיא מגן בשבילו שהם יצאו. אני לא, התפקיד שלי ועוד כמה בחורות, לא היינו שם הרבה, זה היה... מזכירה. מה זה מזכירה? זה לא לעשות קפה למפקד, כמו היום. למה? אני לא אומרת שהיום זה רק הם עושים חס וחלילה, אבל היום גם עושים קפה, כי פשוט לא היה קפה. ולא היו קומקומים, ולא היה לנו זמן. ולא גרנו בתנאים כאלה שאפשר לעשות קפה. אבל גרנו בתנאים לא רעים. גרנו בחורשת האורנים, קבוצת פלמח בקריית ענבים, שאני הייתי שייכת אליה. אכלנו בחדר האוכל של הקיבוץ, ככה
אפשר להגיד שזה היו, למרות המצור ולמרות הכל, התנאים היומיומיים של מגורים ושל אוכל היו בסדר. מה שהקיבוץ אכל, גם אנחנו אכלנו. אחרי שכבשו שם את... אני שוכחת שמות לפעמים. מהבריטים, נו. תסגור את זה. אני לא רוצה שזה יהיה ככה. מיד שהעשור התשיעי, מה לעשות? הוא לא כמו יתר שמונת העשורים שהיו לפניו. כבר יש לפעמים ככה, שאני לא זוכרת בדיוק. אולי אני גם לא כל כך אוהבת לזכור את זה, איך שנהרגה לי כל הפלוגה. מה? אבל זה באמת... זה היה לי משבר מאוד קשה אז. אבל אחר כך... אני אספר לכם סיפור שלא תאמינו שהוא היה. סיפור מארץ הסיפורים, שהיה לי שם. זה היה לפני הפוגה. כן, לפני הפוגה הראשונה. אני לא ראיתי את אשר, היינו חברים מאוד טובים, אבל מהיום שהתגייסתי, אני לפלמ"ח. והוא היה בגדוד 13 של גולני, אז הרבה מהעמק הלכו מעין חרוד או לפלמ"ח או לגולני, לאברהם יופה, שהיה במעוז, חבר קיבוץ מעוז, וגדוד 13 זה היה גדוד כמו בפלמ"ח, אני יודעת, הצנחנים, הסיירים, איזשהו שם יוקרה. הוא היה חבלן, אשר היה בחבלנים. ואני בקריית ענבים, ולא ראינו אחד השני הרבה זמן, וכמובן שלא מכתבים ולא דואר מירושלים. ואני מתעוררת בלילה. ישנתי. זה היה כבר אחרי שכל הפוגה שלי הלכה. הביאו אותי לנכבד, זה נשק כבד, באוהל. היה איציק המפקד. לא, כן, של הפלוגה הזאת. ואני חולמת שאשר נפצע או מת או, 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 אני לא יודעת, הוא צועק זיווה זיווה. וכבר יותר משנה לא ראיתי איתו, ולא מכתבים ולא כלום. והוא צועק לי, אז אני מהירה את איציק ואני אומרת לו, איציק, תקום, תקום. התעוררתי מסיוט, כולי הייתי, כולי הזעתי. אז הוא אומר, מה קרה? אז אני תשמע. יש לי ידיד מבית ספר עוד, כבר לא ראיתי אותו המון זמן, אבל חלמתי שהוא קורא לי. אז הוא צחק, אז הוא אומר, אז מה? אז אמרתי, אז מה שהוא קרא לו? אנחנו מוכרחים עכשיו לנסוע לתל אביב, לגולני, לחפש איפה ש... ולשאול ולברר מה קרה. הוא אומר, תגידי, את השתגעת? ירושלים במצור, אין לנו רכב, אני לא יכול לקחת את הג'יפ, של יוסף לי אחר כך לא יהיה לו, מה אמרתי, לא מעניין אותי. אני מוכרחה להגיע, רק נגיע, נראה שהכל בסדר, אני חוזרת. ותתפלאי, תתפלאו, בסוף הוא השתכנע. לקחנו את הג'יפ, נסענו לבד. אני עכשיו חושבת איך עשינו את זה. חוסר אחריות וחוסר משמעת, נסענו לבד, הגענו ל... תל אביב, ואני כבר לא זוכרת לאן, אמרו לנו שהייתה, שאשר נלחם בנגב, והיה מה שהיה, והוא נפצע, והוא נמצא עכשיו בבית חולים דורה, בנתניה. נסענו מהר לנתניה, נכנסתי שם למחנה דורה, זה לא בית חולים דורה, מחנה דורה, שם היו נפצים. אז היה צריף כזה, זה היה מהבריטים, עוד קסר קטין כזה, ששכבו שם מיטה, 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 פצועים שהביאו. ואני עוברת ואני רואה את אשר, והוא מרים שוכב, הוא מרים את העיניים, מסתכל עליי ואומר, זיווה, אז אני אומרת, כן, אשר. אז הוא אומר, כן, אז הוא אומר, ידעתי שתבואי. אני אומרת, איך ידעת? מה קרה? ואז הוא מספר לי שהוא נפצע, אבל לא נורא, הוא קיבל רסיסים ביד, מאוד, עד היום כבר איננו, אבל עד... כל הזמן, כל חייו, נשארו לו, לא הוציאו לו את כל הרסיסים. ואז החלטנו, אמרנו, זהו, זה מאלוהים, אנחנו מתחתנים, כשתכף שהמלחמה תיגמר. בסוף התחתנו עוד כשהמלחמה הייתה.
אמרנו, בסוף 48, אנחנו צריכים להתחתן. זה יהיה תאריך סמלי. ואז 31, אני חושבת, בדצמבר 1948, התחתנו. לא יאומן. איפה? בגבעת חיים. הבינו את הרב מכפר הרועה, ועשינו שם את החופה. לי היה ברור שאני חוזרת לקיבוץ, למרות שלא חייתי בקיבוץ. מגיל 8 הייתי בגבעת ברנר ילדת חוץ, או 10 הייתי בן חרוד, ומשם לפלמח, ולא חייתי בקיבוץ. אבל היה לי ברור איך הבת הראשונה של קיבוץ גבעת חיים יכולה לעזוב את הקיבוץ, וצריכה לתת דוגמה, נכון? ככה חינכו אותנו כל הזמן, זה היה טבוע בדם שלנו. אז זהו. תארי לי את החתונה שלכם. לא הייתה. החתונה שלנו הכינו בקיבוץ חתונה ענקית, אבל זה היה בעיצומה של מלחמת השחרור. ובאותו בלילה, לפני החתונה שלנו, אני ישנתי אצל אמא, אצל ההורים בחדר, עוד לא היה לי דירה, והחדר של ההורים היה דלת על דלת אמות, שום קטנים כאלה, לא... ונכנס המזכיר, ואומר שאין מחר חתונה, כי הייתה קבוצה שיצאה להילחם, לא זוכרת כבר באיזה מקום, ונהרג חבר קיבוץ, שהוא היה לא חבר קיבוץ, אבל בהכשרה, בנוער, ואז כל דבר כזה, זה היה אבל של כולם, ואין חתונה. אני יכולה להתחתן במקום צדדי, בקיבוץ, ובלי מוזיקה ובלי כלום. ככה זה היה. ואכן, אח של אמא, שהיה גם חבר קיבוץ, גר בשורה האחרונה על יד הפרדס, בבית אחרון, אז על הדשא לפני הבית שלו נערכה חופה, עם רב שהבאנו מכפר הרועה, ושם התחתנו. לא היה שום דבר אחרי זה. היה קפה והוגה אצל האח של אמא שלי בבית, על הדשא. לא, היו גם מטבחונים, אז היה... זה היה החתונה, ולא חשבנו לרגע שאנחנו מסכנים ושאין חתונה יפה. אפילו לא הכנתי לי לחתונה סמלה לבנה. אמרתי, איזה סמלה לבנה, מה זה חשוב זה היה. אחרי שכל הפלוגה שלי נרגעה וכל זה, אז בכלל לא חשבנו על החתונה. זאת אומרת, איך, על המסיבה. חשבנו על למסד את הקשר בינינו, אבל לא על מסיבה. זה מה שהיה. זהו. ואז אשר החליט שהוא בא לגבעת. אני אמרתי לו, לא היו לנו אורחים, רק קצת משפחה. כי כל החבר'ה מהכיתה שלי, מהכיתה שלו, היו בעיצומה של המלחמה. מי התחתן בתוך המלחמה? רק אנחנו. היו לי דברים מיוחדים בחיים, גם זה היה. ולא היו לנו הרבה אורחים. אחר כך באנו לנחרוד, יותר מוכר ועשו לנו שם במסיבה, כל החבר'ה גדולה. אבל בחתונה זה לא היה. מה אמרתי? על העניין של עין חרוד וגבעת חיים. כן, אז אמרתי לאשר שאנחנו לא נגור בעין חרוד, זה ברזיבה, אבל כל החברים שלך שמה, ואני שמה, ועין חרוד, אם הם היו הולכים עם החוט, היה להם, אני תמיד אומרת, בין האף לשמש, חוט מחובר ככה. חשבו, אין כמונו, אין כמו עין חרוד, אין כמו... אני אומרת, אני בת ראשונה של הקיבוץ. אני חייבת להישאר לקיבוץ. אני צריכה לתת דוגמה לבאים אחריי. אני לא יכולה לעזוב את המשק, שאני הבת הראשונה של המשק. הרגשתי מין סמל, כאילו, דוגמה ליתר הילדי המשק, שלא יעזבו. ונשארנו, אז הוא אמר, בסדר, אני אבוא לגבעת חיים. הוא באמת בא לגבעת חיים אחרי המלחמה כבר, שהוא היה בצבא קבע הרבה זמן. הוא בא לגבעת חיים, וזהו, וחי שם. ולא סתם חי. התערה במשק, היה בתפקידים חשובים, ואחר כך בתנועה, והיה לו לא רע שם. איפה הייתם? על הכרזת המדינה ב-48, בהיבייר, תשח. איפה את? אני הייתי בקריית ענבים, ואנחנו שמענו מבני מרשק,
בני מרשק הפוליטרוק, כן. הוא היה איתנו בגדוד שלנו, של יוסף לטבנקין, והוא אמר, חבר'ה, הוא כל פעם היה עושה, שחררו את חיפה, שחררו, אמר, את זה, בזמן המלחמה הוא היה, אמרנו, את מי זה מעניין? החבר'ה הגיעו לייאוש שם במצור, בחלק מהחבר'ה, היו גם, לא נעים להגיד, גם אחד התאבד, אחד בשם מנחם. אז זה היה קשה. כל לילה יצאו, התאספו על מגרש הכדורסל, ועשו אנדנדינו, מי יחזור בלילה הבא, ויעמוד או פה, או מי ישכב בבית קברות. כל לילה. כל לילה הרוגים, כל לילה מלחמה, מתאספים על מגרש הכדורסל, יוצאים, חוזרים, הולכים לישון, החבר'ה קמים אחר כך בצהריים, והולכים המפקדים או הרעים למטה הגדוד, יושבים ומכינים את הקרב שבאותו לילה, הלילה של אחריו. זה היה תקופה מאוד קשה, זה לא כל כך עניין את החבר'ה. לנו היה פוליטרוק, זה בני מרשק, כל פעם הוא היה עושה הרצאות, הוא היה מספר לנו, אוסף את כולם, באמת היה במגרש הכדורסל שם התאספנו, והיה מספר מה קורה במלחמה בכל הארץ, היה ממש מוסר דין וחשבון. ואז אמרנו, בני תעזוב אותנו, מה אכפת לנו חיפה, מה אכפת לנו זה? והיו שרים, את יודעת, הרי כשנמות יגברו אותנו בהרי בבל וואד, זה היה המנון כמעט. ואז כשהוא בא וסיפר שהקימו את המדינה? מה, ידענו, הוא סיפר לנו, שמעו רדיו, היה רדיו אחד בקריית ענבים במועדון, גם בגבעת חיים זה היה ככה, והיו מתאספים כולם ועומדים בחוץ ושומעים בחלק, היו שומעים, ידענו מה קורה כל יום. היינו מאוד מעורים מה קורה. אני בטח, כי אני הלכתי למטה, למפקדה שם, כשהם יצאו לקרב בלילה. ושמענו ודיברו, והיה קשר עם תל אביב, ובא פעם אחת ישראל גלילי, עם עוד מישהו, לירושלים. איך הוא הגיע באמת? הגיע אלינו. ומסר לי שוקולד מאבא שלי. אבא שלי היה תמיד בתפקידים ציבוריים, וגם במזכירות הקיבוץ, וגם במרכז החקלאי הוא עבד, והוא הביא, שלח לי עם ישראל גלילי שוקולד. לשם. זה היה... זה אני זוכרת. אתה רואה? זה היה מאוד חשוב לזכור. מה אני אגיד לכם? אני, זה היה לי תקופה מאוד אינטנסיבית, קצרה יחסית ל-80, עוד מעט 82 שנותיי, אז זה לא תקופה, מאוד, אבל מאוד אינטנסיבית, והרבה בחורים צעירים ויפים וחכמים הלכו כמו, אני אמרתי תמיד, לו הם היו חיים, אז מי יודע איך הייתה נראית המדינה שלנו? אני בטוחה שכל אחד ואחד מהם היה מגיע ל... כמו שהגיע דדו. דדו היה חבר שהוא היה מפקד פלוגה אחרת. הוא היה קודם אצלנו בפלוגה, אחר כך הוא קיבל. כי עלו שם מהר מאוד בתפקידים. כי נהרגו. המפקדים הלכו בראשונה והרבה נהרגו. הנה פוזה. הלך ב... טוב. באיזה קרב הוא נהרג פה? נבי סמואל. היה לי ידיד אחד שקראו לו שלום כסלב. הוא לא היה בפלוגה שלי, הוא היה בפלוגה אחרת, אבל אחד התפקידים של הבנות, גם היינו נוסעים לבתי חולים, לבקר את הפצועים, להביא להם משהו, אני יודעת, סתם לשבת ולדבר איתם. אז... דיברת על שלום כסלב. כן, נניח. אז הוא נפצע. הוא קיבל כדור בריאה. ניתחו אותו. בקרב על סריס. אף אחד לא נפצע בקרב הזה. אף אחד לא נהרג. הוא קיבל כדור בריאה.
הגיע לבית חולים, נשאר בחיים, ונשאר בינינו קשר חברי מאוד מאוד טוב. הוא גם היה, למה גם? כי הוא גם היה מפקד שקיבל אותי בפלמ"ח בעין השופט. אז ככה שאנחנו הכרנו עוד מקודם, מהפלמ"ח, אבל מקודם, כבר היינו מכירים ותיקים, לא הכרתי אותו בקריית ענבים. והבן שלו נהרג לא, זה לא היה מלחמה, זה תקופת, נו, איך קראו לזה? התשה. נפל פגז, אני לא יודעת מה, במעוז שהם היו שם, שהיה אמור להגן עליהם, הוא נשען על העמוד שהחזיק את, אני לא יודעת מה שם היה, ואף אחד לא נהרג, הוא היה הרוג היחיד. נפצעו, והוא נהרג שם. אז אני אמרת, אנחנו אמרנו ככה, בקרב בסריס, שלום כן, נפצע קשה, ושמה אמרתי אחר כך, הוא לא ידע שיהיה לו בן, ושהבן שלו ככה יהרג, אז הוא אמר, איזה מזל היה לי, הוא אומר, למה הוא לא היה יכול גם כן ככה, זה אני זוכרת, היה לו, הייתה תקופה קשה מאוד, הוא לא יצא מ, לא הוא ולא אשתו, מהאבל על הבן הזה. אשתו עוד חיה, אבל הוא כבר איננו. היינו בקשרים מאוד טובים, אשר ואני... היא הייתה גם בפלמ"ח? לא, היא הייתה צעירה ממנו. הם היו גם חברים מבית ספר. היא הייתה צעירה בשנה או שנתיים. אפילו מי שהיה צעיר בחצי שנה כבר לא היה בפלמ"ח. אחר כך מהר מאוד התחיל צהל והתחילו לגייס והתנדבו. רבקלה. והיינו בקשרים מאוד טובים, אשר ואני, ונסענו לבקר עם הילדים שלהם, שלושה בנים היו להם, הבן הגדול נהרג, גם כן במלחמת ההתשה, שני בנים הקימו משפחות, זהו. מי עוד את זוכרת מהקרבות, מהפלוגה שלך? את כולם, אני הייתי, תראי, בנות לא היו הרבה, אבל אני הייתי מזכירה שם, הייתי... זה היה דבר, חוויה לא נעימה, גם לא נעימה לזכור, אני אגיד לך. כל לילה יצאו לקרבות, כל בוקר הלכו לישון, ואנחנו היינו צריכים לרשום מצבה. מי חזר, מי לא חזר, מי נפצע, לאן שלחו אותו בירושלים, איפה הפצועים, חלק היו פצועים יותר קל, היו בקריית ענבים, נשארו שם בקיבוץ, בחדרי חולים שלהם. אז זהו. השאלה, היו איתכם גם פליטים שהגיעו והצטרפו ל... פליטים יעין. שואן, שהצטרפו לפלוגה הזאת או ניצולי שואה. ניצולי שואה? אני לא חושבת אז. אחר כך אולי, אחרי הפוגה הראשונה, זה כבר היה משהו אחר. כבר היה צבא, צהל. הייתה כבר מדינה. במדינה הכריזו שהיינו שם, כן? זה... והייתה... במאי הכריזו על המדינה. והייתה צבא, היה צבא. וזה כבר היה ממוסד הכל. כשאנחנו היינו שם, הגיעו רק אלה שהתנדבו, שעלו מהפלוגות הפלמ"ח, לא היו שם ניצולי שואה. זה לא היה עוד צבא. זה היו הפלוגות שהיו בעין השופט, במשמרות, בזה. זה באו מתנועות נוער, מהכשרות, מקיבוצים. גם בודדים הלכו לפלמ"ח, אבל לא ניצולי שואה. זה לא כמו הצבא של היום, שכל אחד הלך. כשאתם בלילה סופרים את ההרוגים, איך מעבירים את זה הלאה? איך זה עובר למשפחות? אין משהו מסודר. זה לא... יש משהו מסודר. כן. בטח. היה הלכות, היה קשר טלפוני, יש מטה בתל אביב. אתם מעבירים את השמות והם מטפלים בזה? כן, כן. אנחנו לא... לא התפקיד שלכם ללכת להודיע? איך אנחנו הולכים? מצור. אנחנו בתוך ירושלים, בתוך קריית ענבים, על הדרך הקטנה הזאת מקריית ענבים לירושלים. שם הייתה גזרת המלחמות, ובמשלטים, ובכפרים קצת יותר, לפעמים, כמו סיפרתי לכם על נבי סמואל קודם, לא תמיד הצלחנו. אבל זה איפה, איך מגיעים לשם? מה פתאום? בהפוגה הראשונה, נסענו, ירדנו לשפלה, אמרנו, ירדנו לתל אביב, בהפוגה הראשונה. ואז הגענו למחנה ישראל,
שזה... נו, איזה ישוב זה מחנה ישראל? על יד שדה תעופה? על יד נתב"ג? כן. ירדנו לשם, טוב, לא חשוב. להתארגן, הראל יצא אחרי שכבר הייתה מדינה והייתה הפוגה, אז ירדנו למטה לשפלה, להתארגן, לנוח, ואז אני גם נסעתי הביתה לקיבוץ. ואני זוכרת שהגענו מירושלים, הגענו לתל אביב, ואנחנו רואים קולנוע עובד, אנשים הולכים, יושבים בבית קפה, מסתובבים, אמרנו לה, איזה עולם זה? איפה הם? כאילו עולם אחר. מדינה כל כך קטנה, כמה קילומטרים, ואתה בא למציאות אחרת, לאווירה אחרת, לאנשים לא יודעים שיש מלחמה, לא יודעים איך שנהרגים כל יום, כל לילה. אתה רואה צעירים הולכים שמה, לא היה גיוס חובה. אמרתי, אני לא מבינה את זה, איך זה יכול להיות בכלל דבר כזה. אני זוכרת שהייתי בקיבוץ. הרבה זמן לקח לי, גם עכשיו אני עוד חושבת הרבה, אבל אז שבאתי, בתוך הקרבות והפלמ"ח, ואחר כך שירדנו, לא היה לך זמן גם להתאבל או להפנים. אבל שילדתי את מיכל, ביתי הבכורה, אז אחרי הלידה חשבתי רק על החבר'ה האלה והתחלתי לבכות בתוך חדר יולדות והייתה לי לידה טובה, לא? אז ניגשת אליי אחות שם ואומרת לי, תגידי, מה את בוכה? מה קרה? אז אמרתי, לא, לא, שום דבר. מה אני אספר לה? זה היה ב-49. זה היה ב-49, כן. היא נולדה בספטמבר 49. ואז סיפרתי להם, לא סיפרתי להם, אמרתי, לא, שום דבר, מה אני אתחיל? כן, פתאום נזכרתי בכל אלה. אני כל שנה מאז, כל שנה, שאני בארץ, היו כמה שנים שלא הייתי בארץ, כל שנה אני ביום הזיכרון עולה לקריית ענבים. ומשתתפת בטקס הזיכרון שמה. הייתי חברת קיבוץ, לא השתתפתי ב... ימי הזיכרון בגבעת חיים, אמרתי, אני שם, שם הפלוגה שלי. הם כולם שם שלי. זה כמו אחים לדם, אני לא יודעת איך להסביר את זה. ובהתחלה באו עוד שנשארו בחיים, וכל שנה באים פחות. אני זוכרת, היינו 5 בנות, האחרונה מתה לפני חצי שנה, פנינה. אז אני לבד עכשיו בין הבנות, ומעט מאוד. כי אנשים גם מתים, גם אחר כך עוד, המלחמה עוד נמשכה, גם מתו אחר כך, וגם מזדקנים, מתים. אבל יש אלה שחיים, אנחנו באים לשם, ובקריית ענבים מזמינים אותנו לכל ארוחת צהריים אצלם. תמיד יורד מישהו מהקיבוץ ועומד על יד הקבר שלה. זה בית קברות של הפלמ"ח שם, קברי אחים. כל הקסטל שם שוכבים. הנבי סמואל שם שוכבים. אז נורא. אבל אני כל שנה באה לשם. עכשיו, הם מביאים את ההרוגים. הנה, השנה, לפני שנה הייתי, אז השנה, לפני שנה אמר לי הרבית, הבת שלי שגרה הייתי פה, הקטנה, עם הנכדים שלה, שהשנה הם ניסו יחד איתי. היא רוצה להראות לילדים. מה את אומרת? כשהיו מביאים את ההרוגים. את ההרוגים בלילה. אחרי הקרב. אחרי הקרב. מי היה קובר אותם? מי היה נוכח? אנחנו. אתם? כל מי שהיה. הקיבוץ, חברים מהקיבוץ, והחברים מהפלוגה. אחרי הפוגה, שכבר יכלו לנסוע לירושלים, כשהדרך נפתחה, התחילו לבוא משפחות ההרוגים. ואנחנו עוד היינו בירושלים, ואני זוכרת, זה גם היה התפקיד שלנו. באה אמא של רפי מלץ, יהודית, אישה לא רגילה. רפי מלץ הוא בן של דוד מלץ, סופר שכתב את מעגלות, בטח קראת. אני ראיתי אותו. ראיתי את בן נבי סמואל. הוא היה בן אלה שהלכו להגיש עזרה. אני לא תיארתי פה את מהלך הקרב. הנה פה בספר שכתבתי זה מתואר.
כמה אני יכולה לתאר, כל דבר אני אתאר, אז לא נגמור אף פעם. והלך, יוסף אומר לי, המפקד, הבן כן, הוא אומר לי, את מוכנה לקחת את יהודית, אמא של רפי, וללכת איתה לראות לה איפה רפי קבור? אז אמרתי לו, בוודאי. ולקחתי אותה וסיפרתי, ואחר כך אני ישבתי שם, בית הקברות בקריית הנביא, הוא בחורשה, ביער כזה, עם מדרון גדול שם של הר, אני ישבתי קצת ונתתי לה להתייחד לבד. אחרי זה הבאתי אותה אל החבר'ה, והיא ביקשה שאני אסוף את כל האנחרודים שהיו בגדוד שלנו, ושידברו על, שידברו על רפי, שיספרו לה. אז באמת ישבנו שם באיזה חדר, אני ארגנתי את זה, והיא באה וישבה איתנו. אז לימים היא כתבה את זה. פה יש לי ספר, היא כתבה ספר הבנים של בני הנחרות שנפלו במלחמת השחרור, הם הוציאו ספר, קראו לו הבנים. אז גם רפי שם, אז היא סיפרה איך שהיא באה לירושלים, ובחורה צעירה, נערה, לקחה אותה והסתובבה איתה וסיפרה לה. זה עלה, היא כתבה את זה. מאוד היא התרגשה מזה, היא סופרת, היא אישיות לא רגילה הייתה. אז זהו, אנחנו הראינו להם, וזה רק היה אחרי הפוגה הראשונה שהתחילו לבוא. קברו אותם, רק אנחנו היינו היחידים שליוו אותם. איפה משפחות? מי עוד זוכרת חוץ מ... אני זוכרת את... תראי, נשארנו חברים, היום הרבה כבר מתו. יש אחד יוחנן, קוראים לו יוחנן אלישוב. הוא צעיר ממני בשנה וחצי. הוא בגיל 16 וחצי ברח מבית ספר והתגייס לפלמ"ח. והוא בא לירושלים. והוא היה נער בן 17 וחצי שם. הלך לכל הקרבות. הוא היה בפלוגה שלי, פלוגה ב' של פוזה. וזה, אני מזכירה אותו רק, כן? כי זה כאילו פרט זה, אבל זה דוגמה. אחד שמספר על הרבים, אפשר להשליך עם זה, זה מה שהיה. וזה היה לא טבעי, ככה הרבה התגייסו צעירים. יום אחד, לאחר שנים רבות, אני יושבת בבית קפה קטן בפתח תקווה, מול בית חולים השרון. כי בני היה לו לוקמיה, והוא היה מאושפז שם בשרון, ואני הייתי שם איתו. זה הבן שהיה לי, שהוא נפטר, וזהו. ויש לי עכשיו 5 בנות. ושעות הקפה, ופתאום נעמד שם בקיוסק הזה, זה היה מקום לשבת קצת. אדם, אני רואה, גבוה, רחב כתפיים, עם שפה מפה עד להודעה חדשה. ומסתכל ואומר, בחיי שזאת זיווה פלק מגבעת חיים. אז אני אומר, ומי אתה? אז אומר, את לא מכירה אותי? אמרתי לו, לא. אז אומר, זיווה, את לא מכירה אותי. אז היא אומרת לו, לא, אתה, מאין אני צריכה להכיר אותך? ואז הוא אומר לי, מקריית הנביא, מהפלוגה, יוחנן. אז אני אמרתי, וואו. הוא היה אז נער קטן, רזה, צעיר, עכשיו הוא נהג מסעית, גדול, רחב כתפיים, השתנה לגמרי. אומרת, אז אומר, איך אני הכרתי אותך? אז אני אומר, לא השתנית בכלל, אמרתי, זה אל תגיד. שאני נראית עכשיו כמו שהייתי בת 18, או שנראיתי אז כמו שאני עכשיו. אז לא הכרתי אותו, הם היו ילדים. ילדים שיצאו לקרבות, הוא היה בן 17. והיום שומרים עליהם פה בצמר גפן. נוסעים עם חבילות, עם ממתקים, עם... כשהם בצבא. ככה זה היה. עד היום אנחנו ביחסים מאוד טובים. אני נפת לי את השם שלו, אנחנו נדבר. מה? נתת לי את השם שלו, אנחנו נדבר איתו. כדאי לכם לדבר איתו, כי את לא יודעת מי זה יוחנן ואיזה סיפורים יש. מה הוא זוכר? הוא זוכר הכל. ואני יכולה לתת לך גם עוד שם אחד, הוא גם כן בא כל שנה, של... פתח תקווה. לא, מירושלים. תכף אני אסתכל פה על זה, אני אזכר. יוחנן יגיד לך, נו, תראי איך פרח לי, אנחנו ביחסים מאוד טובים. טוב, לא חשוב. שמות אני שוכחת. אני רואה את הפנים, את הכל, ואני שוכחת כבר שמות. זוכרת עוד אלה מהפלוגה שנהרגו בנבי סמואל? תראי, כל הפלוגה כמעט נהרגה. אבל יוחנן, הוא נשאר בחיים. אני רק רוצה להגיד שלימים הוא התחתן, והילדים שלו,
ואנחנו כמו בני דודים, משפחה. פשוט באים ו... ומבקרים, כן, היה איציק אשכנזי, יש יואב תעני, אבל הם לא היו בפלוגה שלי ממש, הם היו בגדוד, הם היו, כן, בתוך קריית ענבים. אבל הפלוגה שלי כולה נהרגה. אלה שהייתי ככה, אחר כך קיבלתי תפקיד אחר, הבהירו אותי לנכבד, זה כבר לא היה אותו דבר. זה לא, זה היה אחרת, זה היה משפחה. כבר לא היה אותו דבר. איך הגיבו אצלכם כשפוזה נהרג? תראי, פוזה נהרג עם כל הפלוגה. איך הגיבו? הוא לא הראשון שנהרג. היה נחום אריאלי, המפקד הגדול. היו הרבה אנשים שנהרגו. והבחורים, את יודעת איך הם הגיבו, הלכו לישון. הם היו כל כך עייפים. אני הייתי מזועזעת, אז אני ברחתי לדודה שלי. אבל... כל לילה יצאו לקרבות, אמרתי לך את סדר היום, ואחר כך הלכו לישון, ספרו את המתים, ספרו את הפצועים, חילקנו אותם לבתי חולים, נסענו לבקר, לא הגיבו, היה זמן לפקוט על אנשים. אני אז נשברתי, אבל אחרים לא. אולי כן, אני לא אומרת, עובדה, שאחד התאבד, שאחד זה, אז זה היה קשה. אבל לא היו פסיכולוגים, ולא היה זמן, ולא ביקשו חופש מהמפקד לנסוע הביתה, כי לא היה בית, ולא הייתה דרך, ולא יכלו איך לנסוע. זו הייתה תקופה מיוחדת במינה. מאוד אינטנסיבית. מאוד... כנראה שהיינו צריכים... כל הזמן גשמים כאלה, היינו צריכים לגייס את כל... אני לא יודעת אם לגייס... גם אני לא בכיתי. לא היו דמעות. אני בכיתי אחרי הלידה של הבת שלי, כמו שאמרתי לך, אז בכיתי. נו, מה עוד? לימים, בהפוגה הראשונה, נסעתי לחפש את אשר, ומצאתי אותו, והבאתי אותו לבית, אבל לא התחתנו תכף, אני חזרתי. היינו... נו, עכשיו כבר... השם השני זה ישראל, של המקום שהיינו על יד... מחנה ישראל. היינו במחנה ישראל. אחר כך היינו כבר הרבה זמן, ואחר כך עלינו שוב לירושלים. אני הייתי בצובה, היינו במשלטים שם, שמרנו עליהם. מה התפקיד שלך אז היה? זה כבר היום מעט, אז הכל. מבשלת, בישלנו, מסדרת, מארגנת. אין בית, אני יודעת. משהו כזה. שהיית בנכבד כבר. לא, זה אז כבר נכבד, הייתי בתוך המצור. אחרי המצור זה כבר היה, אחרי ההפוגה הראשונה זה כבר היה אחרת. חילקו אותנו, אני הייתי במשלט, היו שם הבחורים, היו שם עוד שתי בחורות. החזקנו את החיים, צריך לאכול, צריך לארגן, צריך... איך קראו למשלט? אני לא זוכרת, היינו בכל מיני משלטים. עברתם? אני בצובה הייתי. אחר כך חלק מהכשרות שהיו שם, התיישבו שם ועשו, בנו את קיבוצים באמת. כמו צובה, כמו... הייתה תקופה מעניינת. אינטנסיבית מאוד. איך התנהלו החיים במשלט? אוי, אני לא יודעת. בישלנו, אכלנו, ניסינו לחבס ביד, ניסינו, לא היו מים, לא היה... לא... כבר לא זוכרת. ניהלתם קרבות גם? יצאו, כן, אבל אני לא, תראי, אני לא זוכרת כבר. זה הכל כבר התגמד, את יודעת, אחרי שנהרגו כל הפלוגה שלי, היה לי מאוד קשה אחר כך... להתאושש מזה, למרות שאת לא בכית, את עבדת, את עשית מה שצריך לעשות, אבל היה קשה. יש לי היום שני חברים מאוד טובים, יוחנן ואבי זוהר. אבי זוהר מחשון, איך פתאום בא לי השם? ראיינו אותו. עוד לא. את אבי זוהר מחשון? לא ראיינת, אני נתתי לך את השם. לא. כדי לראיין אותו. לא, זה לא משמע.
הוא מופיע ברשימה, כי אני אמרתי לך. לא, בואו תראיין אותו, אני חושב. אבי זוהר נחשון, אותו חשוב מאוד לראיין. הוא זוכר כל דבר. אנחנו נפגשים כל שנה. בבית הקברות, בקריית ענבים, נשארנו איזה 5 או 6, ומשם הולכים לאכול בקריית ענבים, נוסעים הביתה, יושבים, מדברים, כל שנה מין פגישת מחזור. כמו שיש פגישות מחזור, זה פגישת מחזור. וגם יש לנו כבר חלק מהעולים החדשים, מפני שאחרי הפוגה באו עולים. קיבלנו הרבה אנשים מחוץ לארץ, זאת אומרת שעלו, נסעה אחת, הבנות נסעו לחיפה והביאו אותם לגדוד, וישר, ואני זוכרת, הנה, אפיזודה, שפתאום נזכרתי עכשיו. אני מנסה לדלות דברים דברים, זה לא סיפור מסודר. אז ניגש אליי בחור אחד, מהעולים החדשים שהצטרפו, אני הייתי מזכירה, זאת אומרת, ניהלתי כמו מזכיר משק, ניהלתי את הפלוגה, כל מי שאתה, מי שרצה לנסוע, מי שרצה זה, זה אני נתתי את הרשות. כי אי אפשר היה למפקד הגדול, זה, אנחנו היינו קבוצות קטנות שמחולקות למשרתים. והוא בא אליי ואומר לי, תשמעי, זיווה, אני רק הגעתי לארץ, יש לי דודה, אין לי הורים, היא גרה בחיפה. אני לא מכיר אף אחד, אני רוצה להגיד לה שלום, אני רוצה לראות אותה מהמשפחה, וישר הביאו אותנו הנה. אז אני אומרת, אז מה אתה רוצה ממני? אני לא הייתי מפקד. אני רוצה שתתני לי אישור, עכשיו שאני, מי יודע איזה תפקיד אני שם, אישור לנסוע, ואני מבטיח שאני אחזור, הביאו אותם, אני יודעת הוא יחזור, הוא לא יחזור. מה? אז אני אומרת, אבל אני לא יכולה לעשות את זה. אז הוא אומר, תביני, אין לי משפחה, זה הדודה שלי היחידה. אז אני אומרת לה, אתה יודע מה? תבטיח לי שאתה נוסע, רואה את הדודה שלך, ואחר כך אתה חוזר הנה, שאף אחד לא ידע. אז הוא אומר, בסדר. והוא נסע לדודה שלו, וחזר. ואני שכחתי לימים את האפיזודה הזאת. ולמה אני עכשיו נזכרת? יש לפעמים כינוסי פלמ"ח. באחד הכינוסים, בערב, ישבנו, זה היה בדיוק באותו יום שהיה הסיפור עם אנטבה. אני זוכרת שעלה אחד ה... לא זוכר בדיוק איזה, וסיפר חבר'ה ככה, ככה, ככה וככה. אנחנו יושבים שם, ואני רואה מישהו, הייתה לי צמה תמיד. את זוכרת? עד הנה הלכתי עם צמה תמיד. ממש. עד אגב התחתון. ומישהו מושך לי בצמה. ואני מסתכל, אני רואה מישהו שאני לא מכיר, אז אני אומרת, היי, מה אתה עושה? אז הוא אומר, רציתי לראות אם זאת, תמיד הלכתי עם הצמה, אני אומרת, מה יש? אז הוא אומר, את לא מכירה אותי? לא, אני לא כל כך זוכרת. כמו שהיה עם יוחנן שסיפרתי לכם. אז הוא אומר, אני ביקשתי ממך, הייתי עולה חדש, ביקשתי ואת נתת לי לנסוע. ואת לא יודעת מה שאת עשית, איך שאני יודעתי לך. אז אני אומרת, וואו, כמו שלח לחמך על פני המים, כי ברוב ימים תמצאנו, אפילו לא ידעתי, שכחתי את זה, זה לא... שכחת את שמו? לא, זה לא, זה לא איזה אפיזודה, שאני, ומי הסתכל על העולים החדשים? לא נעים לי להגיד, אבל לא ידענו, הם היו כאילו, לא בדיוק אנחנו, קיבלנו אותם והכל במלחמה, בטח, אבל הם היו גחלייצים, ככה קראו להם. זה גיוס חוץ לארץ. זה מה שאני זוכרת. עוד אני זוכרת, אבל אי אפשר להתחיל לספר את כל הפרטים. למה אני סיפרתי לכם את הסיפור הזה? כי הוא שאל, מה עשיתם, נכון? אז היינו שם לשמור, והגיעו העולים החדשים, וככה קלטנו אותם. אני מאוד הלכתי לקראתם. לימים שמחתי שעשיתי את זה, כשהוא אמר לי מה זה עשה לו. זהו. מה עוד? נמסר לגמור, מספיק. מה? זה טוב מאוד. אחר כך, גמרנו? אם את רוצה, את מחליטה. את קובעת. טוב, תראה, אני לא יכולה לספר את הכל. לימים, החיים של 80 שנה זה... טוב, בעיקר הפרק ההוא חשוב, אבל אם את רוצה משהו, מה שתחליטי... אז אני אומרת, לימים, היום, היום נחיה בזיכרון. עזבנו את הקיבוץ לפני, אני חושבת, כמעט 20 שנה, שהייתי בת 60.
אז החלטנו זוג בני 60 לעזוב קיבוץ, ונסענו לקנדה, חיינו שם 6 שנים, באנו, קנינו את האדמה הזאת, בנינו את הבית, והיום אשר נפטר, ואני, יש לי 5 בנות, 22 נכדים ו-11 נינים. So far, כמו שאומרים, בינתיים. זהו. עוד מעט יהיו עוד כמה נינים. בטח. כן. בטוח שיהיו. ויש לי הרבה נכדים, אמרתי 22, וכולם נלחמים. יש לי נכד אחד שהוא בשייטת, שייטת 13. והוא בא וחולב אותי, שאני אספר לו עוד ועוד, הוא פשוט מתן קוראים לו. הוא משהו לא רגיל, והוא הולך לשייטת, אנחנו חברים לא רגילים, אז אני אומרת, זהו, אתה מעביר את הסיפורים אלה הלאה, ואתה שמח שאתה רואה את הילדים שלך, ואת הנכדים שלך, ואת הנינים שלך. גדלים, ויש קשר משפחתי טוב. אז אני גאה בו, למשל, בנכד הזה. גם אחותו התנדבה לפני הצבא לשנה שלישית שעושים בקיבוצים, הלכה לערד, עבדה עם נוער... נזקק. כן. זה, אני חיה פה עם הבת שלי, יחד. בנינו ביחד, קנינו פה 2 חלקות, ובמקום לעשות כמו כל הבתים לפניי, בית ליד בית, היות ואני אוהבת גינה גדולה, אצלי גינה זה אוויר לנשימה, אז בנינו בית על בית, ופה עשינו חצר, ובית עץ, שאני תכננתי אותו כמו שאתם רואים אותו, מחובר עם גשר הנה, זה לבנות, לנכדים, שבאים, יכולים להתארח, יש להם שם יחידה שלמה, שהיא עם שירותים, עם מטבחון. התבגרנו, עזבנו את הקיבוץ בגיל 60. זהו. אוקיי. זה, so far, אפשר עוד, תראה. אבל אני לא אתחיל לספר עכשיו איך הייתי מורה ואיך הייתי, זה כבר לא סיפורים יוצאים מן נכון? מספיק? מספיק, אוקיי, אנחנו 2.5 שעות, בסדר. מה אוקיי. אתה אומר?